כמו שאתם רואים, אני באתי עם מחברת, כמו שליאל נתן בפרומו שלנו. הסיבה לזה, בתכלס, זה פשוט יש לי הפרעות קשב וריכוז. אם ליאל נותן איזושהי נקודה או משהו כזה, אני רוצה לרשום לי את זה בצד, במקום להיכנס לדברים שלו, אני אשתדל, נראה איך זה יצא בפועל. מה קורה? מה המצב, אחי? טוב לראות אותך עוד פעם. כן. טוב, בואו נראה לי נציג מה אנחנו הולכים לדבר עליו. כן, היום אנחנו נדבר, אולי אפילו קצת נעשה חילוקי דעות בינינו, על העניין הזה של פרוגרשן בתוך מזוסייקל. זה נובע מתוך השיחה האחרונה שלנו, כן. ששמנו לב שרוב חילוקי הדעות בינינו על נפח מתבססות דווקא על דברים אחרים. אולי על פרוגרשן במזוסייקל, מתי אנחנו בעצם יודעים שנתקענו, ומתי אנחנו רוצים כבר לבוא עם אסטרטגיה מסוימת שתעזור לנו לצאת מהתקיעה. אני לא בטוח שאנחנו לא מסכימים על רוב הדברים, אבל אנחנו... סביר להניח שאנחנו מסכימים. סביר להניח שכן. ועוד משהו שיצא לנו לדבר עליו ככה, והבנו שאולי יש לנו חילוקי דעות, זה העניין הזה של מה קורה עם הטכניקה תוך כדי פרוגרשן, כשהדעה שלי בגדול, ככה ממש בגדול, היא שפרוגרשן אורגינל צריך להיות כשמתחילת הפרוגרשן ועד סוף הפרוגרשן, הטכניקה נשמרת זהה, בעיקר כשהמטרות הן היפרטרופיה. ואתה אמרת שמבחינתך זה לא כזה קריטי, אין בעיה עם זה. זה כרקע בכללי, ואני אוסיף שספציפית הדיבייט הזה, סוג של נולד כתוצאה מזה שבדיבייט הקודם, ליאל ציין את זה שהוא מתייחס לפלטו או תקיעה בתוך המזוסייקל, ששם הוא רוצה לשלוף כביכול מהשרוול את ההוספת סט הזו, את ההוספת נפח. אחרי בערך שבוע שהוא רואה שהמתאמן לא מתקדם. עכשיו, אתמול דיברנו על זה והבנו שבפועל זה נראה קצת אחרת, אבל עדיין אני חושב שיהיה לנו על מה לדבר שם. עכשיו, באופן כללי, כסוג של בניית בסיס כזו שנדע או נראה על מה אנחנו כן מסכימים בהחלט, אז קודם כל, אנחנו כן מסכימים שאתה צריך להתקדם בתוך המזוסייקל לאורך הזמן, נכון? כן. אני אעבור למשהו שהוא קצת שונה, לאו דווקא בפן האימוני, אלא נגיד לצורך העניין, אני מניח שאתה לא מתעסק הרי עם תזונה או דברים כאלה, אבל קורה שמתאמנים מעדכנים אותך נגיד על המשקל גוף שלהם או משהו כזה, פתאום איזשהו תסכול של לא ירדתי שבוע או משהו כזה. נכון. אנחנו יודעים שההתקדמות בחלקה הזו לצורך העניין היא לא ליניארית, אלא יש לנו תקופות זה. והחלק הכי חשוב הוא שבמקרו אנחנו מתקדמים לאן שאנחנו רוצים להתקדם. נכון. עכשיו, בוא תציג רגע את הנקודה שלך לאיפה אתה חושב נדלקת לך נורה אדומה, שאתה אומר, אוקיי, נתקענו, אנחנו צריכים לעשות איזשהו שיפט באסטרטגיה, אנחנו צריכים להוסיף את האקסטרה סט הזה, כדי כאילו להמשיך עם פרוגרסיב אוברלוד. אוקיי, רק רגע לחדד איזשהו משהו מסוים. דיברת בהקשר של תזונה, נטו כי נתת איזושהי הקבלה מסוימת, נכון? לא כי אמרת אולי בגלל תזונה, לא, סבבה. רק כדי שנסכים על החלק הזה של הליניאריות. ועוד משהו, אני חושב ששנינו מסכימים, המטרה באימונים שלנו היא לא לבחון את היכולות הנוכחיות שלנו, אלא לתת גירוי מספיק גדול, שממנו אנחנו מתאוששים ויוצרים את האדפטציה שלנו, נכון? כן, קודם כל זה יכול לקרות ככה. זאת אומרת, מבחינתנו אנחנו יכולים להתקדם בכל מיני דברים. אנחנו יכולים להתקדם במשקלים, אנחנו יכולים להתקדם בחזרות, אנחנו יכולים להתקדם דרך זה שעשינו את אותם משקלים, אותם חזרות, אבל ה-RPI היה נמוך יותר, שזה בעצם לא בהכרח התקדמות על הנייר, אבל זה כן אומר שאני חזק יותר. ולאורך מזוסייקל אנחנו כן צריכים לראות את העניין הזה. לאורך תקופה של 4, 6, 8 שבועות, אנחנו אמורים לראות את הדבר הזה שאתה מתחזק, אם לא משבוע לשבוע, אז לפחות לאורך המזוסייקל. עכשיו, כן אני אגיד שאתה לא אמור לעשות איזשהו טסט ליכולות שלך, זה לא כל כך משנה, אתה יודע, אתה לא עושה כל מזוסייקל, אתה עושה טסט ורואה בדיוק כמה אתה חזק ומה הכוח המרבי שלך או משהו כזה, אבל אתה כן אמור לראות איזושהי התקדמות מסוימת בנפח. עכשיו, מבחינתי לפחות, ככלל אצבע כמובן, לא תמיד, אבל אם אין התקדמות שבוע אחד, בסדר גמור. שיט אפנס, קורה, בן אדם בא, לפעמים לא בדיוק אותו דבר, אנחנו לא רובוטים. ואני רואה שזה קורה במשך שבועיים, בואו נגיד 3 שבועות, שאני כבר רואה שאין איזושהי התקדמות, אני כן מניח שהגענו לאיזשהו פלטו, לאיזשהו קיר מסוים. עכשיו, זה לא בהכרח אומר שזהו, נגמרו לי היכולות ואני לא יכול להתקדם, אבל זה המצב, זה השלב שבו אני אבוא עם איזושהי אסטרטגיה חדשה.
לא בהכרח נפח אגב, אם אנחנו בבלוק שבו אני רוצה נפח ואני צריך עוד לצבור איזושהי קיבולת עבודה מסוימת, אז כן, יכול להיות שזה, מה זה יכול להיות? רוב הסיכויים שזה יהיה לכיוון נפח, או נפח לאורך השבוע, שזה בגדול תדירות. אם אני בשלב שאני מאוד מאוד קרוב לפיק, יכול להיות שאני כבר ארצה לתפוס על זה את הטרמפ וקצת להוריד את הנפח, להגביר את העצימות או משהו כזה, או לפחות לחלק את הנפח שלי לאיזשהו מבנה שונה. טופ סטים, דאון סטים, אולי דברים כאלה. אוקיי. אבל תהיה איזושהי אסטרטגיה מסוימת לאחר שבועיים, שלושה, שבהם אין התקדמות. עכשיו, אני כן אגיד שמזוסייקל אצלי הוא... איך אתה מגדיר אין התקדמות בזה? יופי, אין התקדמות זה מבחינתי, אני עושה מתח, אני נגיד עכשיו היה לי בסייקל הזה, אני עושה מתח ואני עושה אותו עם 35 קילו, ויש לי 4 סטים של 5, 4, 4, 3, שבוע אחרי זה 5, 4, 4, 3, שבוע אחרי זה פתאום 5, 4, 3, 3, כי אנחנו לא, אגב, בדרך כלל שאין איזושהי התקדמות, שיש תקיעה, אז זה לא בהכרח רק תקיעה, לפעמים גם יש אפילו איזושהי רגרסיה מסוימת, אתה כבר גם צובר עייפות. זה כבר עניין של מוכנות גם. בדיוק, זה יכול להיות עניין של הרבה דברים. בדיוק. במצב כזה מבחינתי, אוקיי, המספרים אותו דבר, ה-RPE לא ישתפר, אין לי בעיה שהמספרים יהיו אותו דבר, אבל פתאום זה הרגיש לי טוב יותר. למרות שבדרך כלל אני כן ארכב על זה ופשוט אעשה עוד חזרות, כי בדרך כלל אני עובד עם טווח חזרות. וכן, זה מבחינתי, ככה אני מגדיר איזושהי תקיעה מסוימת. עכשיו, אגב, לא בהכרח שזו תקיעה לטווח הארוך, אם אני מסתכל על זה לאורך חודשים, לא בהכרח שזו תקיעה, אבל אני לרוב לא מחכה לנס. אני לא אומר, אוקיי, בשבוע הרביעי והחמישי, פתאום בום, הוא יקבל איזשהם כוחות על ויעלה את המתח הזה כמו כלום. כן. אז כן. עכשיו, בגדול, אנחנו ממש מסכימים על זה. גם אני חושב שאחרי שבועיים, שלושה, כבר אפשר כאילו שתדלק איזושהי נורה, שכדאי אולי לעשות איזה משהו. אבל אני כן רוצה להתעכב קצת על הנקודה הזו של אתה מרגיש שה-RP לא משתנה. אני לא חושב שזה מתרגם את עצמו כמו שצריך בצורה חלקה. זאת אומרת, אם לצורך העניין, אוקיי, אני אקח כדוגמה את המתח שלי, יצא לי השבוע לעשות 40 קילו ל7 חזרות עם עצירה, ובסט האחרון עשיתי 5 חזרות, כנראה יותר כי ריחמתי על עצמי, אבל בסדר. אם עכשיו לצורך העניין בשבוע הבא, הסטים של השביעיות, שהיו בערך RP 9, 9.5 הייתי אומר אפילו, לא יהיו 9 או 8.5 או משהו כזה, אלא קצת יותר קלים, אבל לא משהו שהייתי יכול להגיד לעצמי, טוב, אני יכול להוסיף עכשיו עוד איזה קילו או משהו כזה, או שאני לא יכול לעשות עוד חזרה. אני לאו דווקא מסתכל על זה על נקודת תקיעה, אם אני לא יכול לרשום לעצמי בתוך הטווח הזה של ה-RPE את החצי נקודה הזו או את הנקודה השלמה הזו, אבל אם לאורך זמן זה כן מרגיש לי קצת יותר קל, ומה שיותר יהיה יותר רלוונטי לקרוא לזה נגיד, לא יודע, RP 9.25, אז מבחינתי אני עדיין בנקודה טובה. אני לא אחפש להוסיף את האקסטרה קילו הזה, בעיקר אם אין לי משקולת נגישה, כי תיאורטית אני יכול לזרוק על עצמי עכשיו מיקרופלטה, ואני יכול להתקדם כמעט ליניארית. אבל זה לאו דווקא א' נגיש לכולם, ב' לא לכל הציוד, זאת אומרת אני לא יכול לעשות את זה לדמבלים. נכון. למרות שיש עכשיו איזושהי המצאה מסוימת עם המיקרופלטה על הדמבל, כן. ראיתי את הטריקים האלה, זה ממש נחמד, אבל זה כאילו אפילו פחות נגיש. ברור. אז בסיטואציות כאלה, אם כאילו אני 3 שבועות לא מתקדם, ובשבוע הרביעי אני כן מצליח לעשות את האקסטרה חזרה הזו, אין לי בעיה עם זה. גם אם ה-RPE הוא קצת יותר גבוה ממה שהייתי מצפה, בשלב מסוים שהמתאמן כבר לא מתאמן מתחיל, אין לי בעיה עם זה. זה סבבה לגמרי, אני לא נבהל מזה. אני לא מנסה לשנות פתאום אסטרטגיה. אם זה נגרר כבר מעבר לזה, אז סיפור אחר. זאת אומרת שמבחינתך עכשיו עשית, בוא נגיד 4 סטים של 7, 7, 7, 5, וזה ממשיך ככה לאורך כמה אתה מחמיא לי, זה היה 3. לא משנה. ממתי אתה עושה 3 סטים? הייתי בטוח תגיד לי, זה היה 6. אמרתי לך, אין לי זמן. אוקיי. אבל זה כן היה 4. אוקיי. אז בוא נגיד שזה היה לנו 7, 7, 7, 5, ואז במשך כל המזוסייקל אנחנו מדברים על 4-5 שבועות, זה 7, 7, 7, 5, 7, 7, 7, 5, וה-RP נשאר אותו דבר. פלוס מינוס. אין לי בעיה עם זה. אז יכול להיות שפה,
כבר, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך מה העניין. אני גם חושב שאנחנו עובדים קצת בצורה שהיא שונה. אתה עובד יותר, כאילו אתה עובד יותר לפי RP, זה האוטורגולציה שלך בתוכנית, זאת אומרת, מבחינתך אין לך בעיה עם ה-RP בסט הראשון הוא קצת יותר נמוך, אז אתה תעלה משקל בסט הראשון, ואז תוריד חזרה בסט השני, זאת אומרת, אתה עובד לפי איזשהו ascending מסוים. descending מסוים. דווקא אני עובד בשילוב של או משקל אבסולוטי שאני רוצה לעבוד איתו, או אחוזים, ועליו אני מלביש את ה-RP. זאת אומרת, אני מעדיף לא להתקבע או לזה או לזה, לעשות איזשהו שילוב בין שניהם. יש לי ציפייה לעבוד עם משקל מסוים או משהו כזה, אבל כמו שאמרתי, אני מסתכל על האימון הזה בתור הגירוי שלי. אז גם אם עכשיו אני לא, כמו שאמרתי, אני לא התקדמתי, כמו שעל הנייר הייתי מחשיב את זה כהתקדמות, אני בסדר עם זה לתקופה מסוימת, כמו שאמרתי. ואתה מסכים עם זה שלא הייתה התקדמות? שוב, לא הייתה התקדמות במרכאות נקייה, כמו שאנחנו מצפים שעכשיו אני אוכל להגיד שמ-RP 9.5 ירדתי ל-9 או 8.5, אבל אם ירדתי מזה שזה לא מרגיש לי 9.5 אלא קצת יותר קל, אני סבבה עם זה, זה בסדר. אוקיי? יכול להיות שלאורך השבוע הרביעי זה כבר ירגיש לי ב-RP 8.5 ואז אני יכלתי כבר לעלות את המשקל. זה יהיה סימן בשבילי, סבבה, שבוע הבא תעשה את זה עם 45, לא תעשה את זה עם 40. אז אני אגיד לך מה העניין. אני אצלי זה קצת אחרת, אני עובד, אתה פחות עובד עם טווח חזרות? אתה עובד כאילו... כן, אתה עובד? אוקיי, אז אצלי זה נגיד דבר כזה, אוקיי. יש לי טווח חזרות של לצורך העניין 5 עד 7, ולקחתי 40 קילו ועכשיו אני עושה 7, 6, 6, 5, וזה בסדר, אני בתוך הטווח. ואז אם בסט הראשון, שבוע הבא, אני מרגיש שאני קצת יכול יותר, כנראה שבסט שלאחר מכן זה כבר לא יהיה 4, 6, 6, 5, זה יהיה 4, זה לא יהיה 7, 6, 6, 5, זה יהיה 7, 7, 6, 5, ואחר כך זה יהיה 7, 7, 7, 5, 7, 7, 7, 6. עדיין אני מנצל את ה-RP שקצת ירד, כדי לעשות את האקסטרה חזרה הזאת, ואם אני נתקע, אז אני כן יכול להשתמש, כמו שאני אמרתי מקודם, לצורך העניין לחלק את זה לטופ סטים ודאון סטים, זאת אומרת שבשני הסטים הראשונים אני קצת מעלה את המשקל, בשני הסטים האחרונים אני משאיר את המשקל, ואז אני בעצם, אני לא יודע אם להגיד את המילה הזאת, אבל כן, מכריח את עצמי קצת להתקדם. זאת אומרת, כופה על עצמי את ההתקדמות הזאת. האמת שבזה אנחנו די זהים. בגלל זה אמרתי, ברגע שאתה מדבר איתי על זה שכאילו לא התקדמת מבחינת ה-RPE, אז כמו שאמרתי, זה לא בהכרח מעניין אותי. במקרה שלי, בגלל שלא היה לי מקום לעוד בזה, אז כאילו אם אני על 9.5, אני לא יכול לקפות על עצמי יותר מזה. נכון. אבל אם אני על 7 ואני כאילו מתכוון להגיע בערך ל7, מרגיש לי קצת יותר קל, לא בטוח יותר חזרה או משהו כזה, אני אעשה את ה8. לא מעניין אותי, אני אעשה את האקסטרה חזרה הזו, גם אם זה יותר קשה ממה שאני רוצה, אין לי בעיה עם זה. אבל פה אתה מתקדם. אתה דיברת על מצב שבו אתה בכלל לא מתקדם. ה-RP לא ירד, המשקל לא עלה, החזרות לא עלו, הסט לא עלה. במצב כזה דווקא מבחינתי הסט היה עולה. אבל כמו שאמרת, הרי אתה הגדרת שאם כביכול ה-RP שלי עלה, זאת אומרת, אם הוספתי את האקסטרה חזרה הזו, אבל ה-RP שלי עלה בהתאם, אז אמרת בשיחה הקודמת שמבחינתך לא התקדמתי. לא בהכרח. אוקיי. לא בהכרח. אז אוקיי, אז אני אגיד לך איך אני מסתכל על זה, ופה גם נכנס העניין הזה של להסתכל לאורך זמן. לצורך העניין, אם עכשיו עשיתי 5 חזרות, 40 קילו, 9 RP, אחר כך העליתי את המשקל, ה-RP עלה, כן, לא בטוח שהתקדמתי, אבל אם אני מסתכל על זה לצורך העניין לאורך זמן, אני מעלה את הסטים או החזרות או המשקל, וה-RP עולה, לא התקדמתי, אין בעיה, אני מגיע לסייקל הבא, אתה עושה איזשהו ריסייקל מסוים ומתחיל אותו ב-RP נמוך יותר ממה שהתחלתי בסייקל הקודם, פה אני כבר מתחיל לראות איזושהי התקדמות מסוימת. לצורך העניין, התחלתי מ-100 קילו סקווט, 7 RP, סיימתי את הסייקל ב-110 קילו סקווט, 10 RP. את הסייקל הבא אני מתחיל ב-105 קילו, ב-7 RP, ואז אני רואה איזושהי התקדמות מסוימת לאורך זמן. אז זה מבחינת זה. עכשיו, כן, נכון, אנחנו לא רואים התקדמות, אבל פה כן אני כן אוהב לעשות את זה עדיין, כי אני לוקח בחשבון שאני כן רוצה קצת לכפות על עצמי את ההתקדמות הזאת. אני לא יכול להגיד לעצמי, אוקיי, כשאני אוכל להרים את המשקל ו-RP יישאר בדיוק אותו דבר, אז אני אתקדם, כי אז אני יכול למשוך את עצמי מהתקדמות שאמורה להיות שבועיים, להתקדמות שהולכת לכיוון חודש, חודש וחצי. אני מסכים איתך. מה גם שאני, אולי לא אתה מאוד עובד על זה, אתה מאוד על זה, על העניין של ה-RP, אבל גם אני וגם רוב, אני אגיד, כל המתאמנים שלי, לא באמת יודעים לחשב RP. אין לי שמץ של מושג אם אני 9, 9.5, 9.25, אין לי שמץ. אני גם לא אזכור את זה. מה שכן, שבוע אחרי. במקרה הזה אני כן אקטע אותך, כי
אני לא ממש, אני בדרך כלל, באתי להגיד, אנחנו יכולים לסגור את זה כאן, כי אנחנו מאוד דומים דווקא בזה, גם אני כופה על עצמי הרבה פעמים את ההתקדמות הזו. העניין הוא שפשוט לא מעניין אותי אם הייתי מחשיב את זה בהכרח בתור התקדמות או משהו כזה. אם התחזקתי בתוך הסייקל, זאת אומרת אם ה-RPE שלי עלה, או בתוך, כאילו הכוונה אם ההוספת חזרה הזו עדיין, כמו שאמרתי, עליתי מ-7 ל-8 וזה מה שהייתי מצפה, אז על פניו כביכול לא התקדמתי. לא אכפת לי מזה, אתה מבין? אני כן אנסה לקפוץ על עצמי גם אם ה-RPE יקפוץ בהתאם. תחת המטרה שבמקרו, כשאני מסתכל לאחור על הגרף של ההתקדמות שלי, כמו שאמרת, אתה סיימת נגיד עם ה-110 על RPE זה, הסתכלת לאחור פתאום, בסוף הסייקל, הנה, ה-105 שלך פתאום הרבה יותר קל ממה שהוא היה לפני. נכון. זה מה שמעניין אותי. כן. אז... כשהמטרה בגדול היא לנצח את השבוע שעבר. כן, ובמקרה של המתאמנים שלי, כן, אני חושב שאני יכול לספור על יד אחת על כמה, סליחה, כאילו, אלה מכם שמקשיבים לי, אני יכול לספור על יד אחת על חבר'ה שאני באמת סומך על הדירוג RPE שלהם, וגם שם זה לאו דווקא מעניין אותי. גם אצלי, אני מדרג, הייתי רוצה להגיד יחסית טוב, אני מגיע לקשל בתדירות יחסית גבוהה כדי לוודא את זה, וגם אז, לפעמים זה לא כזה מעניין אותי. אני כן חותר לאיזשהו RPE מסוים, אבל אני לא מתבייש לחרוג ממנו, גם אם זה אומר אחרי זה, כאילו, שאני אתקע עכשיו איזה שבועיים, כי כביכול עבדתי בצורה יותר עצימה ממה שהייתי רוצה. חד משמעית, ובגלל זה גם יש לנו את האוטו-רגולציה, אנחנו לא יכולים בדיוק מה שכתוב בנייר, אנחנו בדיוק להיות שם. אגב, לא מתאים לך עם זה השמרני יותר וזה, לא, לקפות ככה... אני כן שמרני, העניין הוא שמבחינתי אם אני רושם למתאמן 3 RIR, אין לי שמץ של מושג אם זה יהיה 3, 2 או 5, העניין שאני רוצה שהוא יעבוד רגוע. ולרוב RIR אצלי יהיה איזשהו ממוצע מסוים של הסייקל. זאת אומרת, אם אני רוצה לעבוד ב-1-2 RIR, אז אני לוקח בחשבון שהסייקל מתחיל לכיוון ה-4-5 RIR, אני גם לוקח את הממוצע של התרגילים וממוצע של הסטים, ונגמר לכיוון ה-0-1 RIR, ואז זה איזשהו ממוצע מסוים. אבל העיקרון המנחה הוא כזה, אוקיי, תתחיל את הסייקל פשוט קצת יותר רגוע. ננסה להוסיף עוד קצת כל פעם, ובאיזשהו שלב ה-RIR יתחיל להתאזן. זאת אומרת, יכול להיות שתתחיל ב-100 קילו 5 RIR, 105 קילו 4 RIR, 110 קילו 3 RIR, 115 קילו 3 RIR, פתאום באיזשהו שלב אתה רואה שזה מתחיל להתאזן קצת. אז כל עוד אתה משאיר איזשהו מקום מסוים להתקדמות, כל עוד אתה מנסה לנצח את השבוע שעבר, גם אם זה אומר שהתאמצת יותר, זה בסדר. כן. אני, כן, אמנם שמרן, אבל אתה יודע, עד איפה שצריך. אגב, בעודנו מדברים, כאילו, בדיוק לפני שבאת כתבתי לנטה סייקל עם 8 סטים של מתח ביום אחד, ועוד 4 סטים ביום השני. אתה מבין? אבל אני אעשה את זה כשצריך. היא היחידה שאני עושה את זה, כי היא באמת היחידה שמאוד מאוד מיצתה את היכולות שלה בעשורים האחרונים. אבל כשלא צריך, אני פשוט לא שם. אתה מבין? אגב, גם עם עצמי אני עדיין לא צריך. ככה שאחלה נפח שבעולם. פשוט מתי ולמי. תשמע, מה זה לא צריך? בסופו של דבר, זה לא עניין של צריך, כי אתה יכול להתקדם גם על נפח מאוד נמוך, לא חסרות עדויות לזה כאילו, גם בשטח וגם מחקרית. עד גבול כמה שנים. כן, אבל כאילו ביחס לאנשים ממוצעים או אפילו כאילו ברמה, אתה יכול להגיע לרמה די גבוהה. אתה תגיע כמובן בשלב מסוים לאיזשהו פלטו מסוים שיהיה לך יותר קשה, שכנראה עוד עבודה תניב לך יותר. אבל כשאתה אומר לא צריך, מהנקודת כאילו מבט שלך, מה שלי קופץ לראש זה כאילו לא בא לי. כאילו זה לא משהו שעכשיו בוער לך לעשות כדי להשיג X, Y, Z, ואם זה יקרה עוד, לא יודע מה, אקסטרה, חודשיים, 3, אנא ערף, כמה שזה לא יהיה, ואולי תהיה איזושהי רגרסיה קלה בדברים אחרים, כמו בהקשר מה שדיברנו בשיחה הקודמת, שאתה אוהב לעבוד, נגיד, אם עכשיו יש לך סייקל שהוא ממוקד דדליפט, אז אתה מוריד לחלוטין את הסקווט. מניח שלא אכפת לך אם עכשיו הסקווט שלך ירד חזרה ל-200 לתקופה מסוימת. בדיוק, זה בדיוק מה שקורה עכשיו. כן. אז אני לא חושב שזה חוסר צורך, כמו כאילו, לא באמת משנה לך. אני גם באיזושהי גישה מסוימת, שהרי אנחנו מכירים את זה לאורך שנים, אתה בונה איזושהי פירמידה, פירודיזציה מסוימת, אתה מגיע לאיזשהו פיק מסוים, וכדי לשבור את השיא הזה ששברת, אתה כנראה תצטרך לבנות קצת יותר נפח ממה שבנית לפני. ככה זה הולך. או לפחות נפח שהוא קצת יותר עצים. עכשיו, אם
נתתי את כל, ואני מסתכל על זה רגע שנים קדימה, ולא רק אני. גם מתאמנים שלי שרוצים, אתה יודע, אגב, כאן טונאז' יהיה שימושי. אמרת נפח קצת יותר עצים. הדרך שאתה יכול להסתכל על זה, הרי האקסטרה משקל הזה יספר לך בדיוק שם. אבל אני אגיד לך מה העניין. אם אני מסתכל על טונאז', לך תעשה 4 כפול 15 סקווט, לא משנה איזה משקל תשים, כנראה שזה יהיה יותר טונאז' ממה שתעשה עם 4 עד 6 למשקל, זה לא משנה, אתה מבין? הראיתי לך פעם איך הטמפלט אצלי נראה נכון, יצאנו לדבר על זה. כן, דיברנו. ברגע שאתה כאילו משלב את זה, יחד עם ה-RP, יחד עם הממוצע, איך קוראים לזה? אחוז מתוך האחד הרם הממוצע, או RP הממוצע הנערף, איך שלא תרצה, ברגע שאתה כאילו שם אחד ליד השני את הדברים האלה, אז אתה לא מחפש להשוות את הטונאז' שלך מול ה-15 חזרות, מול הסייקל של ה-15 חזרות שלך, אלא הסייקל האחרון שלך של ה-5-3, אם אתה כאילו על 3 בערך. כן. ולהעלות את זה משם. כי בסופו של דבר, ההתקדמות שלנו בתוך סייקל היא בערך זה, היא בערך להעלות טונאז', כי רובנו סופרים נפח בטוח למטרות היפרטרופיה. אתה מדבר על שים לנפח. וסטים, כן. שים לנפח, אין פה. זהו, בדיוק. ואז, אגב, זה צמד מילים שיש לי יחסית אלרגיה אליו, כי איפה אתה חושב שהפער בין מה שנקרא שיא נפח לפשוט התקדמות סטנדרטית בתוך הסייקל? אז רגע, השנייה אני אדבר על שיא לנפח, אני רק אסתיים את מה שרציתי להגיד מקודם, שמבחינתי, אם עכשיו אני יודע ששברתי שיא ועכשיו אני צריך קצת יותר נפח, קצת יותר עבודה כדי לשבור את השיא הנוכחי, ועכשיו שברתי שיא כי נתתי את כל המקסימום שאני יכול, אני לא יכולתי לסחוב יותר נפח מזה, וואלה, בסה קצת. אתה מבין? אני מעדיף כן לבנות את זה לאורך שנים. אוקיי, פירמידה, אוקיי, הלכתי אחורה, קצת יותר גדול, לקחתי אחורה, קצת יותר גדול, עד שאני באמת מגיע למצב שאני חייב. אז זה מבחינת העמדה שלי פה. לגבי שיאים לנפח, אני חושב שזה אחד הכלים שהכי יכולים לעזור לי לקבל אינדיקציה. כי אם אני יודע שבעבר עשיתי 180... רגע, לפני שאתה ממשיך, אני מסכים איתך, אני יודע לאן אתה הולך לחתור, אבל אני אשמח אם תענה לי איפה לדעתך השיא נפח הופך להתקדמות רגילה. מה זאת אומרת? סתם לצורך העניין, ניקח עוד פעם כדוגמה את ה-40 לשביעיות שלי. אני לא חושב שאי פעם עשיתי 40 לשביעיות, סבבה? זה תיאורטית שיא נפח. כן. אבל עשיתי 50 לחמישיות, אוקיי? זה לא... לא, צריך להשוות את זה ביחס לטווח חזרות מסוים, או ביחס ברור, אבל האם אני יכול להגיד שאני עכשיו יותר חזק מהתקופת חמישיות שלי? האם אני יכול להחשיב את זה כשיא נפח בגלל שלא עשיתי שביעיות יחסית הרבה זמן, או שזו התקדמות סטנדרטית יחסית בתוך הסייקל? אני לא מסתכל על זה. השאלה היא אם בעבר כן עשית שביעיות באותו RPE וזה היה משקל יותר נמוך. זאת השאלה האמיתית. כן, אבל יחסית מזמן, אז כאילו, אגב, מה יש לי להשוות את זה? אני אגיד לך מה העניין במתח, משביעיות לחמישיות יש הבדל עצום. נכון. יותר מאשר בתרגילים של משקל חיצוני כמו סקווט ודדליפט. המשקל שאתה יכול לעשות ל5 חזרות הוא הרבה יותר גבוה מהמשקל שאתה יכול לעשות ל7 חזרות לצורך העניין, כי אנחנו גם לוקחים בחשבון שזה לא רק המשקל שאתה מרים, זה המשקל גוף שלך פלוס המשקל שאתה מרים, והחישוב הוא קצת שונה. אני חושב שכן אפשר להשוות למשל משקל מסוים שהיה איזשהו מיילסטון מסוים בדרך, ולהבין האם היום אתה מרים אותו ליותר נפח. אז לצורך העניין, ותגיד לי אם זה מה שהתכוונת, אני יודע שהדרך שלי ל-200 קילו סקווט, באיזשהו שלב היה איזשהו שלב מסוים שעשיתי 180 ל-3 כפול 3, זה איזשהו שיא מסוים שאני זוכר שם בדרך. וכשבניתי לכיוון ה-220, מה זה 220? אמרתי לעצמי, אני רוצה לשבור את ה-200, כאילו כל מה שיהיה מעל פצצה, אני מבסוט. היה לי שלב של 180 קילו ל-4 כפול 5, או 5 כפול 4, אני לא כזה זוכר. אבל אמרתי לעצמי, אוקיי, בוודאות, עכשיו אני יותר חזק. כנראה שלא בהכרח שאם עכשיו אני עושה 210, בום, אני שובר אותו, אבל הפוטנציאל שלי כבר הרבה יותר גדול, ואני כן יכול ללכת לכיוון פיק, כי לי הרי אין דדליין, אין לי תחרות. אני עושה פיק מתי שאני רוצה, אבל אני כן יכול ללכת לכיוון פיק אם אני נתקע, כי אני יודע שתכלס אם עכשיו אני חותר לכיוון פיק, אני רואה שאני שובר את השיא. אתה מבין? אני מסכים איתך שזה נגיד יהיה שימוש טוב בזה, אבל אני אגיד לך איפה האלרגיה שלי כביכול באה לדבר הזה, זה ברגע שלצורך העניין, אתה כבר אמרת שאתה התייחסת ל-3 כפול 3 הזה עם ה-180 בתור ה-C שלך עם המשקל הזה, ואז זה עלה לחמישיות לסטים, או רביעיות לסטים. כן, לאחרי איזה שנה. זהו, לכמה סטים, אבל אם לצורך העניין היית עושה את ה3 שלשות שלך, ואז עושה נגיד
עוד סט של 2 חזרות, או עוד סינגל, או משהו כזה, מה שאני רואה, לפחות באינסטגרם או משהו כזה, זה כל שבוע מישהו מעלה, שיא לנפח, הוספתי סט, הוספתי סינגל. אחי, אני יכול לעשות את זה, באמת, לעשות איזה 100 סינגלים ככה, סבבה? כן. ואז כל שבוע יהיה לי שיא נפח חדש. נכון. מבחינתי, שיא נפח זה כמו שאמרת. אני לוקח, לצורך העניין, האחד הרם שלי, אני פתאום הופך להיות השלשות שלי. כן. אחלה, שיא נפח. אני לוקח את השלוש הרם שלי ואני עושה אותו לסטים, מעולה, שיא נפח. מעבר לזה, די, חלס. נכון, על להוסיף עוד סט, אז אני אגיד לך איפה אני כן מתייחס ללהוסיף עוד סט, כי אני רואה את זה לשיא לנפח. תרגילי משקל גוף, למשל נשים ומתח ושכיבות צמיחה, דברים כאלה, אני מתייחס לזה. אני מבין אותך, אני לא יודע כמה הייתי ממש אומר שיא לנפח, אלא אם כן זה משהו שהיא לא הייתה יכולה לעשות, או הוא לא היה יכול לעשות לפני. אני מסכים איתך, כי ברגע שלבן אדם יש סינגל אחד במתח, אתה כנראה תבנה לו את זה בסטים. בדיוק, חד משמעית. כן, חד משמעית. העניין הוא, תשמע, לפעמים אני כן מסתכל על העניין הזה, אוקיי, עשית 3 כפול 3 שכיבות צמיחה, הסט האחרון היה בקושי, שבוע אחרי זה עשית 4 כפול 3, הסט השלישי היה דווקא יותר סבבה, אני מסתכל על זה כאיזשהו שיא לנפח. עזוב, לא מעניין אם זה שיא לנפח, זה בגדול התקדמות, כן? ככה אני מסתכל על הדברים. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. איפה ההבדל הדק? כי מבחינתי יש דברים מסוימים שאנחנו מתקשרים עם מתאמנים שהסמנטיקה שם היא חשובה. ואני חושב שהמילה C כביכול זה משהו שיוצר קצת אש, בעיקר אצל מתאמנים מתחילים שהם כזה, איזה כיף, שברתי C. אז ברגע שאתה עושה את זה משבוע לשבוע במשהו שאנחנו היינו מגדירים כהתקדמות סטנדרטית, זה כבר מוזיל מהערך של זה, ומבחינתם זה במקום לקבל עכשיו מדליית הנערף, הרד כסף או זה, הם מקבלים מדליית השתתפות כל שבוע. כאילו כל הכבוד, באת לאימון, עשית את מה שמצופה ממך לעשות באימון. לא עשית פה משהו מיוחד, התקדמת, אוקיי, כל הכבוד, סבבה, מעולה. אני מסכים. וגם באיזשהו שלב, אתה יודע, ה-180 האלה של ה-5 כפול 4, שברתי את שיא לנפח, זהו, משם כל שבוע זה פשוט שיא לנפח. כן, בדיוק, אז כאילו, אז אני אכתוב לעצמי עכשיו כל שבוע, איזה כיף שיא לנפח, די, בסדר, שברת פעם אחת, זהו, די. אז כאילו, זו... אתה להוט על זה, באת טעון. אפשר לומר. לא, כי כאילו באמת, אני רואה לפעמים אנשים שעושים את זה כל שבוע, אני אומר לעצמי, די, אחי, אתה מתקדם רגיל, זה לא... הכל טוב, מעולה, אבל שוב, זה מרגיש לי כמו... צריך להחמיא לעצמך כבר. לא, זה לא להחמיא לעצמך כמו שאמרתי, זה מרגיש לי כמו הוזלה של הדבר הזה, ואחרי זה כאילו, לא יודע, לפחות לי אישית מרגיש כאילו, ברגע שאתה אומר לעצמך C, זה קצת פחות מרגש, כי כל שבוע אתה שובר C. נכון, כן, חד משמעית. אתה יודע איפה זה הכי מצחיק אותי? בחיים לא עשיתי את התרגיל, אוקיי? C. כן, וואי. שחרר, וואלה. כן. אבל, רציתי שנחזור רגע לעניין הזה של התקדמות בתוך סייקל, ואם אני נתקע עכשיו או משהו כזה, עד כמה היית עכשיו לוקח את זה, לא יודע אם להגיד קשה, אבל כאילו מסתכל על זה בצורה שאתה צריך לשנות איזושהי אסטרטגיה, בתרגילים שיחסית קשה להתקדם בזה. לצורך העניין עכשיו אתה עושה הרחקות כתפיים, ברגע שאתה מגיע ל-RPE גבוה באמת, הסיכוי שאתה תתקדם, יש את כאילו בדיחה הקבועה שלה, אי אפשר לעשות יותר מ-10-12 קילו בזה או משהו כזה. קשה לך להתקדם כבר בעוד אקסטרה חזרה, קשה לך להתקדם כבר בעוד אקסטרה משקל, אז כאילו, עכשיו תשב ותתבכיין שאתה לא מתקדם, מה כאילו... אז תראה, אני גם לוקח בחשבון שאתה יודע, יש משפט שאומר choose your battles, אתה לא יכול להילחם על כל סט, כל תרגיל בתוכנית, ובגלל זה אנחנו גם, אנחנו מה איתך, אני דופק לעצמי על הראש, לא. לא, אז בגלל זה אני גם, וזה הגישה שלי גם למטרות היפרטרופיה, אני אוהב להציב תרגילים מרכזיים בתוכנית שעליהם הדגש. והם גם נותנים לי את האינדיקציה שלי להתקדמות. אם לא התקדמתי בהרחקות כתפיים, נתקעתי, הלכתי אחורה, רגרסיה, לא יודע מה, הכל בסדר. אני אחליף וריאציה בסייקל הבא, אתחיל רגע שוב, ואשאיר קצת מקום להתקדמות ואנסה להתקדם. באיזשהו שלב אני אחזור... מה זה בסייקל הבא מבחינתך? בסייקל הבא בעוד, עכשיו אני בשבוע שלישי לסייקל, מסיים שבוע חמישי, הכל טוב, ממשיך כרגיל, מחליף את הווריאציה. באיזשהו שלב אני אחזור לווריאציה הזאת חזרה, ואנסה לעשות את זה שוב. כן, עד כמה אני אלחם על תרגיל מבודד? אני אוסיף לו עוד סט, אני אסתכל עליו על טונאז'? א',
כן, כי שוב, בסופו של דבר אתה כן מסתכל על טונאז' כאופן התקדמות בתוך הסטים שלך, יש לך סט אפקטיבי, העלית חזרה, העלית טונאז' אוטומטית, כאילו זו הרי המטרה שלך, לעלות או משקל או זה. לא הייתי מסתכל על זה אם עכשיו אתה נכנס למשקל חדש, עכשיו נגיד עברת ב, לא יודע מה, לחיצה עם דמבלים מ-35 ל-40 או משהו כזה, לא הייתי מצפה שהטונאז' יהיה זה, כי אתה כנראה תעשה קצת פחות חזרות, אבל זה סבבה. אתה בונה את זה כן, בדיוק. השאיפה היא להתקדם לאותה כמות חזרות, כמו שעשית עם ה-35. אז שם פחות הייתי מסתכל על זה. אבל אני חושב שיש משהו שאנשים סוג של מתביישים ללכת עליו, וזה משהו שיצא לי לדבר עם בחור שבא מרקע של פאורליפטינג, אז היה לו הרבה יותר קל להתחבר לזה, וזה לא להתבייש לפעמים ללכת על חזרות שהן לא מסורתיות במרכאות לתרגיל. זאת אומרת, יצא לי לעשות הרחקות כתפיים לאיזה 4 חזרות, משהו כזה. הנה, ישר 4 חזרות? כן. ושאלו אותי, מה, כאילו, בשביל מה, ופה ושם. למה לא? כאילו, מה... גם אם אני אעשה 5-6, אוקיי, סבבה. עשית את זה לאורך זמן? יצא לך לעשות את זה לאורך זמן? תראה. קודם כל, אנחנו לוקחים בחשבון שאם אנחנו מכוונים להיפרטרופיה, ותכלס בהרחקת כתפיים אתה מכוון להיפרטרופיה, אין לנו סיבה ללכת לאחד הרם בהרחקת כתפיים. כן ולא, אולי בהרחקות פחות, אבל יש דברים שהייתי אומר שדווקא כן, אבל... תלוי אם אתה ספורטאי שמתחרה בהורדות ידיים ואתה רוצה, לא יודע מה, זה משהו אחר, אבל אוקיי, בסוף. האמת שאני אתן לכם ספוילר קטן למשהו שרציתי להעלות שבוע הבא כפוסט, אבל אם יש לי נגיד טקטיקה שהזניקה לי ולמתאמנים שלי את המתח, בעיקר אם אתה הולך על צ'סט טו בר, אז הטווח הוא הרבה יותר גדול, הרי בדרך כלל התקיעה שלך היא פה. נכון. שהמנוף הכי גדול. נכון. עכשיו, המנוף הכי גדול על הבייספס. על הבייספס. כן, החלק הזה זה בייספס. נכון. אז בשנייה שהכנסתי, אני חושב טווח בין 3 ל-6 חזרות לבייספ קרלס שלי פעם בשבוע, פעם אחת שהוא יהיה טיפה יותר להיפרטרופיה, ועוד פעמיים בשבוע את המתח שלי. המתח שלי זינק רצח. היה לי הרבה יותר קל לעבור את זה. מעניין. אובייסלי, זה היה לי עדיין קשה, כי זו עדיין תהיה הנקודה הכי קשה שלך. אבל זה הקפיץ לי את המשקלים, זה הקפיץ לי את המהירות, ואני לא מבין למה שלא תשתמש בזה. גם אם זה רק כדי לשבור פלטו, לצורך העניין בהרחקות כתפיים, פתאום אחרי שנתקעתי על, לא זוכר כמה זה, נראה לי איזה 12 קילו, משהו כזה, פתאום אני יכול לעשות 15 לחזרות, וכאילו לעשות איזה 8 חזרות סבבה לגמרי, עם אפילו קצת רזרבה. אז אני לא הייתי מאמר על זה שדווקא בגלל ששיפרת את הכוח ב4 חזרות, פתאום גם היית יותר טוב ליותר חזרות. לרוב החזרות שאנחנו עובדים בהן הן יותר ספציפיות. לצורך העניין עכשיו אני יודע שיש לי מתח עם 50 קילו לחזרה אחת, אוקיי? אין לי יותר מ-15 מתח עם משקל גוף. אתה מבין? אני נשבע לך. נכון, זה להתרחק מאוד ספציפית. נכון. אבל אני אאמר שאם לצורך העניין עכשיו העלית את הסקווט שלך מ-180 ל-220, כנראה ש-150 יהיה לך הרבה יותר קל. יכול להיות שסיבולתית יהיה לך קשה יותר. אתה מדבר על מנטלית פסיכולוגית? זהו, באתי להגיד שזה גם יכול להיות פקטור, שפתאום יש לך פרופורציה קצת אחרת מבחינת כמות המשקל שאתה מרים, אבל גם בסופו של דבר, שוב, אתה תתחזק יותר, אתה תוכל להתמודד עם יותר משקל, גם ליותר חזרות, או כאילו פשוט ביותר קלות. הפקטור של כמה סיבולתי אתה תוכל להיות עם המתח או משהו כזה, אני מאמר שאם היית מצליח לעשות מתח עם 30 קילו מול 50 קילו, הפוטנציאל שלך להשיג אחרי זה יותר חזרות. או יכול להיות שזה רק רגע, יצא לך לנסות אבל כאילו לעשות איזשהו סייקל שבאמת מתרגל את החלק הסיבולתי של המתח? לא, אבל אני די בטוח שאם הייתי עושה את הסייקל הזה, אז זה לא היה בזכות ה-50 קילו שעלו מ-30 קילו, אלא זה היה בזכות הסייקל הזה שפשוט הייתי עליו יותר ספציפי, וזה מה שאני מאמין שקרה. יכול להיות שמה שקרה זה שפשוט לקחת איזושהי הפסקה מסוימת, ואז חזרת באיזשהו גירוי מחדש. הם יכולים להחמיא אחד לשני, כן, אבל אני גם בתוך סייקל, אם עכשיו אני מכוון לאחד הרם, אז לא יהיה לי יום אחד בשבוע שאני עושה 1 עד 3 ויום שאני 15 עד 20. זה חייב להיות איזשהו משהו שהוא קצת ספציפי, אתה לא יכול לרדוף אחרי שני דברים במקביל. אני מסכים איתך. לפעמים אתה כן. אתה יכול, אבל אתה צריך לקחת בחשבון שכנראה שזה לא יהיה הדבר הכי אופטימלי, המילה הכי חרושה בעולם הכושר. העניין הוא שאני חושב שמעתי את זה גם אצל אריק אלמס פעם אחת, הוא דיבר על העניין הזה של תרגילים מבודדים. אני מאוד מסכים עם זה, אני תמיד חשבתי ככה. העניין הוא
קודם כל אנחנו לוקחים בחשבון איך אנחנו מזהים תרגיל מבודד, אתה נהיה רק מפרק אחד, ככה, זה ההגדרה של תרגילים מבודדים. קשה לי לראות מאיזה סיבה אני צריך הרבה עצימות על מפרק אחד. קשה לי לראות אותי למשל... הרבה עצימות אתה מתכוון למשקל? למשקלים, עצימות אבסולוטית. אני לוקח בחשבון, אני לא יודע מה כל השאר, אני לוקח בחשבון שאני, אם אני עושה 4 חזרות לתרגיל מבודד, ולא רק תרגיל מבודד במנוף ארוך, שיש לי איזשהו, אתה יודע, המשקל מאוד רחוק ממני, יש הרבה עומס על המפרק, אני די בטוח שאני אתחיל לפתח אחרי שבוע, שבועיים, 3 רגישויות או פה או פה. שזה בעצם הנקודת... שאלה לי, מה זה משנה אם העומס הוא הדרגתי? הרי אתה יכול להגיד שאתה מגדיל עומס או אנערף. יופי. כמעט על כל דבר. אז פה אני מגיע לתכלס למה. אם אנחנו מסתכלים על היפרטרופיה, אנחנו יודעים שזה גם יהיה חרוש, אבל הטווח חזרות להיפרטרופיה, הטווח חזרות לפחות הנוח להיפרטרופיה, הוא קצת גבוה יותר. זאת אומרת, אנחנו מדברים על איפשהו בין 5 ל-15 כטווח נוח. 5 עד 30 כטווח על הנייר. אני לא מדבר על זה כאיזושהי פונקציה ספציפית להיפרטרופיה. אגב, אני אחזור לחצי שנייה על מה שדיברנו על העניין הזה של עד כמה זה ישפיע עליך על המתח או משהו כזה. בוא לא נסתכל רגע על חזרות, אלא על מהירות הרמה, אוקיי? אם נגיד העלית שוב את הסקוואט שלך מ-180, 200, 220 אנערף או משהו כזה, ואתה מסתכל איך ה-180 אחרי שעלית זז. ההבדל במהירות יהיה מאוד מאוד דרסטי, אוקיי? וזה לרוב בא בקורלציה עם כמה קל לך לעשות את ההרמה. אגב, זה אחד היתרונות של טופ סטים ודאון סטים. כן, אז בגלל זה אני אומר שזה כן ישפיע לך על היכולת, על הפוטנציאל להגיע ליותר כמות חזרות יותר גבוהה של מתח, כי עם המשקל גוף שלך יהיה לך הרבה יותר קל. שוב, לאו דווקא פסיכולוגית, כי פיזיולוגית אתה כבר כאילו יכול לעשות הרבה מעבר, אבל הפן הסיבולתי, אתה צודק, זה משהו נפרד לחלוטין. בגלל זה אני אומר, הם לא ספציפיים אחד לשני בשום צורה, אבל הם כן יכולים להחמיא אחד לשני. כן, אז זהו, אז פה דווקא אני מגיע לנקודה מבחינת למה, כי אני מסתכל על זה, אוקיי, גם אם אני יכול לבנות היפרטרופיה ב5 עד 7 חזרות לבייספ קר, שאנחנו יודעים שזה עדיין יחסית טווח חזרות מאוד מאוד נמוך לתרגיל מבודד, עדיין אנחנו לוקחים בחשבון שטווח החזרות צריך להיות בהתאמה לאופי התרגיל. מבין? זאת אומרת, כי אם יש לנו איזשהו טווח מסוים שהוא נוח, בוא נגיד טווח נוח להיפרטרופיה מ5 עד 15, אני עדיין לוקח בחשבון שאני רוצה שהגורם המקביל, אני מסתכל רגע באופן כללי על תרגילים, הגורם המקביל שלי יהיה יותר שרירי מאשר סיבולתי או מערכתי או לא יודע מה. ואני יודע רגע, איך ה5 עד 8 היא תהיה לך בעיה סיבולתית? לא בהכרח פה, לא בתרגילים מבודדים בהכרח, אני אדבר באופן כללי ואחר כך אני אגיע גם לזה. לצורך העניין, סקווט ל-12 עד 15 חזרות, כנראה שמה שיגביל אותי, או לאנג'ים נגיד, או גוד מורנינג, כנראה שמה שיגביל אותי לא יהיה בהכרח שרירי המטרה. ואנחנו מסתכלים על זה גם בחזרות נמוכות של, אני רוצה רגע שנייה, אתה לא יכול לעבוד בחזרות שהן סופר נמוכות, במשקל שהוא יחסית גבוה, בתרגילים מבודדים לאורך זמן, כנראה שלא יצא מזה יותר מדי טוב, העניין הוא שההיפרטרופיה תהיה יחסית זהה. אם אני עובד על הנייר, מבחינה מחקרית גם, אם אני עובד על הנייר, קרוב לקשר, 5 חזרות כבדות, או 15 חזרות משקל יותר קל, כנראה שההיפרטרופיה תהיה זהה, ופה אנחנו נכנסים לתכלס העניין של לעשות כפיפת מרפקים בשביל מתח, או לעשות פשיטת מרפקים בשביל בנץ' פרס, זה לא בשביל לשפר את הכוח המקסימלי שלי בפשיטת מרפקים או בכפיפת מרפקים, אלא לשפר את מסת השריר שלי, כדי שמסת השריר הזאת פוטנציאלית תוכל לעזור לי להרים יותר משקל במתח או בבנץ' פרס. בסופו של דבר, כוח הוא לא פונקציה אך ורק של מסת שריר. לא אך ורק, אבל כשנדבר על אקססוריז, על מבודדים, התפקיד שלהם זה בעיקר לפתח מסת שריר כדי שתוכל להרים יותר משקל. מה זאת אומרת, למה לא? שאלתי למה. רגע, אני יכול להגיד לך את אותו הדבר מהכיוון שלי, למה לא? כאילו, מה הגורם שיפריע לך לעשות את החזרות הנמוכות יותר? אגב, אני מסכים איתך שאם אנחנו מדברים סטריקטלי על היפרטרופיה או משהו כזה, עדיף לבחור טווח חזרות שהוא יהיה נוח יותר להתקדם בו. אבל כשאתה או פוסל את זה ואומר כאילו אין לי סיבה. אגב, פה גם נכנסת להתקדם בו. זאת אומרת, יהיה לי מאוד מאוד קשה לשפר 4 עד 6 חזרות הרחקת כתפיים ממשקל. אני מסכים איתך. בסדר, כמו שאמרתי, זה לאו דווקא יהיה משהו שיעניין אותי, השאלה מה אני מחפש להשיג מזה, זה אחד. 2, אתה אמרת כאילו, כשאני עובד על כפיפות מרפקים או משהו כזה, המטרה העיקרית שלי היא אך ורק
סליחה, המטרה שלי היא לעלות במסת שריר. אין לי פואנטה כביכול לעלות את הכוח שלי ברמה. ואז אני שואל, למה? אתה טוען איזושהי טענה מסוימת. אתה לא יכול... אגב, גם אנחנו מדברים על, אני רוצה לשפר את הכוח. קודם כל אנחנו יודעים שכוח זה לא בהכרח חזרות נמוכות, כוח יכול להשתפר בכל טווח. אם אני משפר את ה-15 חזרות שלי נכון, אבל בסופו של דבר, כמו שה-15 חזרות לא כאלה ספציפיות, סליחה, כמו שה-50 קילו לא כזה ספציפי ל-15 חזרות מתח, גם ההפך, ככל שאתה עולה, אתה יכול לשפר את הכוח, זה פשוט פחות ספציפי. נכון, העניין הוא שאתה רוצה לבחור דברים שיאפשרו לך להתקדם בצורה נוחה. עכשיו אנחנו יודעים שככל, אוקיי, איפה אתה תתקדם כנראה יותר לאורך תקופה? בחזרות או במשקל בתרגילים מבודדים? כנראה שבחזרות. אתה תוסיף כנראה יותר חזרות. עכשיו אנחנו יודעים שלהוסיף חזרות, ככל שהחזרות יותר נמוכות, ככה קשה לך יותר. כי לצורך העניין אם ניקח את שתי דוגמאות קיצוניות, אז אם אני רוצה להוסיף עוד חזרה לחזרה האחת שלי, אני צריך לשפר, כמה זה? 200% מהיכולת, נכון? אומרים 200, לא 100, נכון? אתה צריך לשפר 200% מהיכולת שלך. אם אני רוצה להוסיף עוד חזרה אחת ל9 חזרות שלי, אז אני צריך לשפר 10% מהיכולת שלי, נכון? אני טוב עם האחוזים. אז ככל שהחזרות יותר גבוהות, ככה כנראה יותר... מ-8 ל-9? 9 ל-10. 9 ל-10. כן, נכון? סוג של. מ-10 ל-11. לא משנה, מ-10 ל-11 אני צריך לשפר 10%. העניין הוא כזה, ככל שאני עובד בחזרות יותר גבוהות, ככה קל לי יותר להוסיף חזרות בתוך הסט. אני חושב שזה תלוי מה היה ה-RP ההתחלתי שלך. זאת אומרת, עם אותם 16 קילו שעשיתי איתם 4 חזרות, אני יכול לעשות 7. כאילו, ו7 זה יהיה סבבה. אבל גם פה אנחנו מסתכלים על עניין שבו לא בהכרח התקדמת, העלית את ה-RP, העלית את המשקל, ואז אוקיי. אבל בגלל זה אמרתי, שוב תחזור ל-4. יש מצב שזה לא מעניין אותי. אז רגע, אז לא אכפת לך לא להתקדם, כי אם אתה עושה הרחקת כתפיים ל-4-6 במטרה לשפר את הכוח, ההגדרה של לשפר את הכוח זה לעשות יותר לאורך זמן. השאלה כמה אתה באמת מצליח להתקדם בתוך 4-6 חזרות, הרחקת כתפיים ולעלות משקלים ולעלות, אתה מבין? תראה, בגלל זה אני מנסה לא להתקבע על זה של אני אעשה עכשיו סייקל ככה ואני אתקדם בתוך זה, אלא ספציפית נגיד מה שאני עובד עליו עכשיו, בגלל אני גם רוצה לחזור קצת יותר לג'ו-ג'יטסו, אז סתם לצורך העניין, כל העניין הזה של תרגילים מבודדים וכו'. בג'ו-ג'יטסו זה ספורט שהרבה פעמים היריב שלך מנסה לבודד גפה, סבבה? והכוח שלי תלוי בנקודה מאוד מבודדת, סבבה? נכון. אז מה שאני עושה בתוכנית שלי זה שיש לי, נגיד, רבע מהסטים שלי מוקדשים לטווח חזרות שהוא יחסית נמוך, והשאר למגוון רחב יותר של טווח חזרות, ואז אני לא באמת מאבד משהו. אני כן מצליח להתקדם בטווח חזרות הנמוך, אולי בקצב קצת יותר איטי, אבל אני לא נשען אקסקלוסיבית על זה, אתה מבין? כן, תשמע, ג'יו-ג'יטסו ודברים כאלה זה בטוח דברים אחרים, בטח שאני לא מבין בהם. אם אני מסתכל על זה ברמת לשפר את הכוח שלי בתרגילים מורכבים, מתח, בנץ' פרס, מקבילים, לא משנה מה, זה לפחות מה שאני מתייחס אליו. עכשיו אני חייב רגע לבדוק אם אתה כן מסכים איתי לגבי משהו. אם עכשיו אני אעשה 4 חזרות, תפיפת מרפקים, אותו משקל, אותם חזרות במשך שנה, סתם אני זורק, אוקיי? אוקיי. לעומת, אם אני עושה, אני בכוונה נותן דוגמאות קיצוניות, לעומת אם אני עושה 20 חזרות במשך שנה, אבל הצלחתי לשפר 10 קילו, אוקיי? שזה המון. אוקיי. לאורך שנה. מה מבין שני הסיטואציות האלה יותר ישפר לי את המתח? יותר ישפר לך את המתח? כן. אחרי שנה. אחת? אחרי שנה, כן. קשה לי להגיד את זה כי אתה נותן דוגמה שהיא באמת נורא נורא קיצונית, אוקיי? מה היית מאמר? מה הייתי מאמר? כנראה שהבחור שאלה יותר משקל, אבל כאילו... רגע. אני אצליח להתקדם הרבה יותר בחזרות גבוהות. חכה שנייה, אני אתקן את עצמי. אם אנחנו מדברים עכשיו, הבחור שעשה את 4 חזרות, לצורך העניין הוא עובד עם 40 קילו, סבבה? הבחור של... 40 קילו בכפיפת מרפקים? מה? אתה מדבר על מוד, אוקיי, סבבה, סליחה. זה 40 קילו כל יד, אוקיי. לא. אוקיי. למרות שעשיתי אתמול מה שנקרא פארטי טריק מטומטם, אמרתי, בדיוק לפוסט של המתח עם הזה, אני אלך על אחד הרם בכפיפת מרפקים, עשיתי עם 60 קילו, סבבה? ועכשיו השורש כף יד שלי לא 100. הנה, בבקשה, תודה רבה, הוכחה חיה. רגע, זה בגלל שאני מטומטם, זה לא... לא נכנסת בהדרגה, אין מה לעשות. לא, מעבר לבהדרגה, אני לא עשיתי מלא זמן, כאילו את הזווית הזו שאני צריך ממש להיכנס עם זה למוט, ועשיתי את זה עם מוט, אז כאילו... כן. בסדר, לא משנה, לא הנקודה. בקיצור, לצורך העניין, אותם 40 קילו ל4 חזרות, מול מישהו שהתקדם לי עכשיו
אמרת שיפר ב-10 קילו, נגיד עלה מ-2 ל-12, זה עם ה-40 קילו, אני מאמר. העניין הוא ששניהם לאורך הדרך היו באותו RP בממוצע. כן, כן, הבנתי. אז אני עדיין אאמר על הזה של ה-40, אם הוא עלה מ-2 ל-12, שזה כאילו מה שיותר ספר. אז אתה יודע שזה מבחינת היפרטרופיה, זה לא מה שהספרות תומכת בו, אנחנו מדברים על פרוגרסיב אוברלוד, אתה צריך להתקדם לאורך זמן. ואם אני, גם אם אני מגיע לכשל, גם אם אני מתאמץ מאוד, אבל לא התקדמתי. כאילו, ברמת הספרות כביכול, אנחנו כן יודעים שצריך איזשהו פרוגרסיב אוברלוד והכל, אבל אם אנחנו מנסים להקביל מה יהיה השילוב הכי רלוונטי, זה השילוב בין נפח לעצימות מספיק גבוהה. זאת אומרת שהגירוי יהיה מספיק גבוה, שאתה תהיה עם קרבה מספיק גדולה לקשר. שזה אומר שאתה באיזשהו בטווח של היפרטרופיה, שהוא איפשהו אנחנו יודעים, בין 5 ל-30. בגלל זה אמרתי 20 חזרות. בגלל זה גם אמרת בעצמך, אנחנו לא רואים יותר מדי הבדל משמעותי בין טווח בין 5 חזרות ל-25 חזרות. נכון, אבל אנחנו כן רואים, לא מבחינה מחקרית, מבחינה פרקטית, איפה יותר נוח לנו לעבוד בתרגילים השונים. אני מסכים איתך, בגלל זה... 25 חזרות בקסקווט יהיה פחות נוח מ-25 חזרות כפיפת מרפקים. ואתה, כמו שאמרת, הסכמת איתי, תגידי אתה אם לא, כאילו אני הבנתי שהסכמת איתי, שהשיפור היותר גדול, זאת אומרת אנחנו נצליח להתקדם יותר בחזרות, אם אנחנו בתרגילים מבודדים עושים חזרות גבוהות יותר. אני לגמרי מסכים. ואם לאורך זמן אני עושה פרוגרסיב אוברלוד גדול יותר, וזה קורה יותר בחזרות גבוהות, ופרוגרסיב אוברלוד גדול יותר, תורם לי יותר לכוח. אז איפה ההיגיון שלי בלעשות חזרות נמוכות בשביל לעשות חזרות נמוכות? אבל אתה מבין שכדי להגיע למסקנות האלה, אתה צריך להגיע לכל כך הרבה, כאילו לקפוץ לכל כך הרבה מסקנות אחרות וקיצוניות, שזה הופך את זה לסוג של ויכוח סרק. אני מסכים איתך שבמקרו, יהיה לנו עדיף לעבוד בטווח חזרות שהוא קצת יותר נוח לנו להתקדם בו, אבל זה לא שאתה לא יכול להתקדם בטווח חזרות נמוך, אתה יכול, אוקיי? ואני לא אומר שאתה צריך לעשות את זה על חשבון או אקסקלוסיבית, או שזה יותר טוב, או שאין הבדל או משהו כזה. אני אומר פשוט שאנשים מתקבעים על לא לעשות את זה בכלל ולא רואים לזה פואנטה, כשבפועל לדעתי יש לזה המון ערך, גם אם לא פיזיולוגית, לכל הפחות פסיכולוגית, כדי שתוכל להתקדם יותר בקלות עם המשקלים היותר נמוכים. זו הנקודה. אני לא מחפש... אתה מדבר על גיוון בטווחי חזרות כדי לשבור מונוטוניות, כדי לנסות להתקדם? כי יש לך הרבה אופציות, אתה יכול לעבור מ-15 עד 20, ל-12 עד 15, ל-10 עד 12, ל-8 עד 10, ואיפשהו לעצור שם. רגע, שוב, למה להגביל את זה שם? כי, אוקיי, אני מאמר, ואני מוכן לשים על זה המון כסף, שאם אני אעבוד... רושם לי. אם אני אעבוד הרחקת כתפיים ל-4 עד 6 חזרות, אני אולי אצליח להתקדם, אולי בתור התחלה, בגלל שזה איזשהו משהו שהוא חדש, אולי אני לא אצליח להתקדם בזה יותר. קשה לי לראות איך אני עובר מ-16 קילו כל יד ל-20 קילו כל יד ל-25 קילו כל יד באיזשהו שלב לאורך זמן, או קשה לי לראות איך אני לוקח 20 קילו ל-4 כפול 4, והופך את זה ל-20 קילו ל-4 כפול 6. יצא לך להגיע לפלטו בזה? במשהו כמו הרחקות כתפיים? שאתה נתקע עכשיו שבועות? האמת שלא. לא יצא לי. וואלה. אבל אגב, גם אם כן, אוקיי, 12 עד 15, נתקעתי, בוא נלך על 8 עד 12, אתה מבין? איפשהו שם, טווח שעדיין נוח לי להתקדם בו. אין בעיה, 12 מדהים, בוא נגדיל את זה ל-12 עד 15, ובאיזשהו שלב אני מתקדם. כאילו לאורך כמה חודשים, אני כן רואה שהמשקל שהרמתי ל-15 חזרות, הוא מאוד מאוד גבוה לעומת המשקל שהרמתי ל-15 חזרות לפני כמה חודשים. מאוד גבוה, אני מדבר על עוד 2 קילו, כאילו, כן? זה היה התקדמות בתרגילים מבודדים. ואז אני חוזר ושואל, אני מסכים איתך בגדול שזה יהיה האזור היותר נוח, אבל מה הבסיס שכאילו אתה מסתמך עליו, שאתה פוסל את השאר? אז למה בעצם, רגע, תגיד לי אתה, למה בעצם לא לבנות, או שאתה כן עושה את זה? למה, אם אני רוצה לכוון לאחד הרי מתח, למה שאני לכוון גם לאחד הרי כפיפת מרפקים? עובדתית עשיתי את זה שתפור. למה שאני לא עושה את זה? כי זה הכי ספציפי, אם אתה אומר אני רוצה להיות כמה שיותר ספציפי באיזה מובן? רגע, אז למה לא לעשות 4 עד 6 חזרות? אמרת, אני רוצה לשפר את הכוח המרבי שלי. רגע, כשאתה מנסה לשפר את הכוח המרבי שלך במתח, אתה עושה סינגלים? באיזשהו שלב, כן. כשאתה מחפש לחפש את הכוח המרבי שלך, או שאתה מחפש לשפר את הסינגל שלך? אז רגע, אני אחדד.
אני בדרך כלל עושה כמות נפח מסוימת, מה זה בדרך כלל? ככה עושים, כמות נפח מסוימת שלאט לאט אתה חותך אותה ואז מגיע לחזרות נמוכות. למה שאני לא אעבור בדיוק את אותה דרך בכפיפת מרפקים לאורך המקרו סייקל? למה שאני לא אתחיל בנפח גבוה ואז יבנה לאחד הרם, אני אעשה סינגלים בסייקל שבו אני עושה סינגלים במתח. אבל הסינגלים זו עבודת סקיל שלך, נכון? נכון. אני שואל אותך בדיוק את אותה השאלה, רק במקום זה תחתוך את הקצה של הפירמידה. אוקיי, אז שזה העבודת סקיל שלך. אז למה לחתוך את הקצה של הפירמידה? כי בסופו של דבר אתה אומר, אני כי עושה זו 3 עבודת עד סקיל 5. שלך. זה כביכול הנקודה שאתה מנסה לבטא את הכוח שלך. אני לא מחפש לבטא אותו, אני מחפש לשפר אותו. למה לא? אם אני יכול אתה יודע לשפר מה, את אתה הכוח. רוצה? אין לי בעיה, תעשה את זה, סבבה? באמת, אין לי בעיה. אני רואה לזה פחות ערך, כי אני לא מחפש, כאילו, אני לא מחפש לבדוק את האחד הרם שלי, או מה הסקיל שלי בסינגלים, או כאילו ממש לחשוף את הפיק כוח שלי בבייספס, אבל להגיד לך שיש לי איזושהי בעיה דרסטית עם זה? לא. אני פשוט חושב שיהיה לזה פחות ערך אם אני מנסה לשפר את הכוח שלי, כמו שבדיוק באותה צורה, כמו שאני מתייחס לסינגלים במתח, בסקווט, בדדליפט, לא משנה מה, זה לאו דווקא יהיה מה שישפר לי את הכוח, כמו מה שישפר לי את הסקיל של לעשות סינגלים, בהשוואה ללעשות עכשיו נגיד 3 על 3 מול, לא יודע מה, 5, 9 סינגלים, כמה שלא תרצה. למרות שיכול להיות ש9 סינגלים ב3 שלושות יהיה יחסית דומה. לא יודע לגבי זמן ורצון לעשות את זה, אבל זה סיפור אחר. אז בקיצור, כל מה שאני עושה זה פשוט מוריד את החלק של הבדיקה, או החלק של הסקיל. כי הסקיל לא מעניין אותי אישית. אוקיי, זאת אומרת שכל תרגילי העזר שלך, ביחד עם התרגיל המרכזי, פלוס כל התרגילים המבודדים שעובדים על אותם שרירים כמו בתרגיל המרכזי, עושים בדיוק את אותה דרך בפירמידה. לאו דווקא, תלוי במטרה שלי. אם זה משהו שאני רוצה, שבסייקל הנוכחי במקרה זה כן. מבחינתה זה אופטימלי, כאילו. כן, אני סבבה עם זה לגמרי. אז אני לא. אז מצאנו מה שאנחנו לא מסכימים עליו. בוא נבדוק את הזרועות. לא, אז אני אגיד לך מה, אני חושב שזה אולי איכשהו יכול לעבוד, אבל לרוב לא. שוב, לא בקטע של היפרטרופיה, כן? לא, אז זהו, זה בדיוק העניין. אני חושב שהחוסר ההסכמה שלנו נובע מזה שאנחנו מסתכלים על מה המטרה של תרגילים מבודדים למשל, וגם אם זה כן לעזור לי לשפר את הכוח, אז אנחנו יודעים ששיפור כוח, ההגדרה שלו, זה אני עושה יותר לאורך זמן. אני יותר חזק לאורך זמן, אני עושה או יותר חזרות, אני עושה יותר משקל, אני עושה יותר סטים באיזשהו אופן מסוים. ואם הרבה יותר נוח לי להתקדם בכפיפת מרפקים ב8 עד 12 חזרות, מאשר ב3 עד 5 חזרות. תשמע, זה יהיה רוב הסטים שלי, כן? גם רוב האנשים אני לא אתן להם את זה. אבל האישיו שלי זה שאתה נגיד, ממה שאני מבין ממך, פוסל את זה באופן גורף. זאת אומרת, אנשים כמוני כמוך, כנראה יטיבו מזה יותר מאנשים מהאוכלוסייה הכללית. מה זה באופן גורף? למטרות כוח שאנחנו מדברים עליהם, כן, אני לא יודע מה למטרות הורדות ידיים וג'ו-ג'יצו וזה. לא, בסדר, זה סיפור אחר. למטרות כוח שלנו, וגם אז שם, אתה יודע, בן אדם נכנס לזה תרגיל ראשון באימון, הדרגתיות, זה עניינים. אתה יודע מה, אני מוכן לשים את אותה כמות כסף שבחרת לשים מקודם, על זה שנגיד כפיפת מרפקים כבדה, תהיה יותר ספציפית או יותר יעילה לשפר את הסטיקינג פוינט במתח, מאשר עצירות בשלב הקונצנטרי, כמו שרוב האנשים עושים. מה שאני עושה עכשיו. לא ידעתי שזה מה ש... מה זה עצירות בשלב הקונצנטרי? אתה מדבר על... כן, בדיוק. הופ. אני לא חושב שזה חייב לסתור, זה אפשר לעשות גם וגם. והרבה פעמים... לא, אין בעיה עם לעשות גם וגם, אבל אני מוכן לאמר שזה יהיה יותר ספציפי. יכול להיות, והרבה פעמים זו גם תהיה האסטרטגיה שלי, כי אני כן שמתי לב שכמובן החלק החלש שלי זה פה. וגדלתי קצת נפח בכפיפת מרפקים, וזה הגיוני. ואני לא יודע עד כמה, תראה, אני לא מסתכל על זה, זה ישפר אותי ב7% וזה בעוד 10%. אני פשוט עושה את הדברים, אתה מבין? אבל זה בדיוק מה שאני אומר. לא כזה מעניין אותי אם אני מפסיד פה את ה3%, פה את זה. המטרה שלי בסופו של דבר זה להיות חזק יותר, להיות גדול יותר. כן, אגב, בכללי, בנקודות חולשה, יש שני אספקטים שאני מסתכל עליהם. אחד, זה לצבור נפח או זמן בנקודה החלשה. שזה אנחנו מכירים, נגיד, עצירה בתחתית, בניתוק בדדליפט, או עצירה בתחתית בסקוט, כדי לשפר את הסטיקי פוינט שם. והאסטרטגיה השנייה זה בעצם להסתכל על איזה קבוצת שרירים מבצעת את העבודה, ולעבוד עליה באופן ספציפי. למשל, נעילה בבנץ'. כן, אני אסתכל על זה, אוקיי. אז מצד אחד אני יכול להסתכל על פלור פרס, כאיזשהו משהו מסוים שיעזור לצבור שם נפח, ומצד שני אני יכול להסתכל גם על פשיטת מרפקים, כי טרייספס זה בעיקר החלק שנועל בבנץ' פרס, או קלוז גריפ בנץ' פרס כדי שיעזור לי, או דברים כאלה. למרות
טוב, שם אנחנו, נראה לי כדי שנעבור אחרי זה לחלק השני שרצית לדבר עליו, נכון. כל העניין הזה של הכשל טכני, כי אנחנו נכנסים לשיחה אחרת, שאולי נעשה כבר עליה נדבר עליה. דיבייט שלישי. נדבר על הסטיקי פוינט. כן, כי בגדול הסטיקינג פוינט לא ישתנה יותר מדי, אתה יכול להתחזק שם, אבל זה בערך יישאר אותו לא, ברור. פשוט אני נכנס לזה בדרך כלל באותם שתי אסטרטגיות, או קבוצת שרירים או נקודה חלשה. אז מה שרציתי לדבר עליו בקטע הזה, זה אני לא יודע עד כמה האובר פטיש הזה של לנסות לבודד את הסטיקינג פוינט, או עבודה עם עצירות, תהיה באמת יעילה. ספציפית העניין עם עצירות, טוב, זו שיחה לנושא אחר, אבל משהו אני לא חושב שזה יעיל מבחינת כוונת ביצוע לטווח הארוך. אגב, העניין הזה של לצבור נפח, למשל ב-90 מעלות במתח, זה לא בהכרח כדי לצבור נפח בנקודה הזאת, אלא כדי לעצור את התאוצה שצברתי מהתחתית, ואז לצבור תאוצה עוד פעם. למה? אני בעצם יכול לבודד את החלק הזה, זאת אומרת ליצור ממנו מפה, ליצור כוח מחדש. ברגע שאני מושך מכאן, אני בעצם מושך חזק, וכשהגעתי לפה אני כבר צובר תאוצה. אבל מתי שאתה עושה את המתח הרגיל, השאיפה שלך זה ליצור מחדש משהו? לא, זה למשוך בשיא המהירות שלך. ממש לא, אבל זה בדיוק כמו שבסקווט אתה כן רוצה להשתמש בבאונס, אבל אתה יכול להשתמש כתרגיל עזר בפאוז סקווט, שעדיין יעזור לך לחזק את החלק הזה. אבל זה לא אותו הדבר, זה כמו שאתה תעלה חצי דרך לסטיקינג פוינט שלך, תעצור שם. שזה גם אופציה. אני חושב שזו לא אופציה. שזה אופציה, או נגיד לא לכוח לפחות. יצא לך להשתמש בפרס שעצירה במצח למעלה. אני לא אוהב את זה. זה הפעמים עושה את היחידות העבודה. שאני עוצר בשלב הקונצנטרי ולא מנסה להתפרץ, זה רק שאני מנסה לסדר ליקויים טכניים במסלול שלה. אז אתה מסתכל על נקודות חולשה נטו כאיזה שריר מבצע את העבודה, אני אוסיף לו עוד נפח ספציפי? לאו דווקא, אבל לרוב כן. כאילו, זה, ופשוט תעשה את הרמה. כאילו, הסטיקינג פוינט שלך זה הסטיקינג פוינט שלך. לא בטוח שזה בעיקר תעשה את הרמה, כי תמיד, אוקיי. הרבה פעמים... רגע, אנחנו נכנסים נראה לשיחה אחרת. טוב, בסדר, אנחנו נדבר על זה. בואו נעבור למה שרצית לדבר עליו עם כשל טכני. מה מבחינתך כשל טכני, איפה שאתה כאילו עוצר את המתאמן שלך להמשיך עוד חזרות? אני מסתכל על טכניקה שהוגדרה מראש מבחינת קצב תנועה ומבחינת המבנה של התנועה. אז אם אנחנו מסתכלים למשל על דדליפט רומני, אוקיי. ואני יורד בקצב של 3 שניות, עוצר שנייה אחת בתחתית, עולה. ברגע שזה כבר בלתי, ואני נכנס לטווח תנועה, כאילו בדיוק לאותו טווח תנועה כל פעם, החזה מקביל לרצפה, בוא נגיד ככה. ברגע או הטווח תנועה כבר לא אותו טווח, או ברגע שהקצב הוא כבר לא אותו קצב, זה כבר לא 3 שניות ירידה, זה כבר שנייה ירידה, שנייה עלייה בלי עצירה בתחתית. או שלצורך העניין, עד נקודה מסוימת, אם יש איזשהו פיצוי מסוים מהגב, זה בסדר, באיזשהו שלב מסוים אני כבר לוקח בחשבון שאולי זה כבר לא מעיד יותר מדי על הדברים שאני רוצה שזה יעיד עליהם. נגיד אם המטרה היא היפרטרופיה. כי ברגע שאני למשל יורד לדדליפט רומני ועולה כמו חכה כזאת, לא בהכרח שאני משתמש בשרירים בדיוק שאני רוצה להשתמש בהם. אז השאיפה שלי, כל עוד זה אופציה, זה להתחזק בדיוק באותו ביצוע, באותו צורה של ביצוע, באותו קצב ביצוע, באותם טווחי תנועה, ולשפר שם את המשקלים, חזרות, סטים. סבבה. אוקיי, הדדליפט הרומני זה דוגמה ממש טובה, כי זה בדיוק מה שאנחנו דיברנו עליו על הנושא הזה, וזה משהו שיצא לי לדבר עם מישהו נוסף שדיבר איתי על מתאמנת שלו, שמעבר למשקל מסוים, במקום זה שיש לה ממש הקשתה יפה בגב, מגיעה, אז פתאום הזוקפים כזה קצת פחות עושים את העבודה שלהם, והיא טיפה יותר מעוגלת בתחתית, והוא רצה להכניס עבודה קצת יותר מבודדת על הזוקפים, כדי כאילו שהיא תוכל לפגוע בשריר מטרה בצורה יותר טובה, שזה כאילו ההמסטרינג והישבן. וספציפית בדדליפט הרומני, מה שאמרתי לו, תשמע, זה לא מעניין אותי, סבבה? ברור השאלה על איזה מידה. רגע, זהו, בדיוק, ברור שזה איזושהי סקאלה מסוימת, או ספקטרום מסוים, אם זה הופך לג'פרסון קרב, כנראה שאני לא... אבל אני לא עכשיו אעצור סט אם תהיה לי סטייה קטנה מהטכניקה. על אחת כמה וכמה בתרגילים שהם כמו דדליפט רומני, או דברים שהם יותר מורכבים, אם הזוקפים שלה עכשיו לא חזקים מספיק או משהו כזה, אוקיי, סבבה, לא אכפת לי. אני מנסה
להגיע לגירוי מלא בשרשרת האחורית, אם הזקפים שלה לא חזקים מספיק עכשיו כדי לנסות להשאיר אותה בדיוק בפוזיציה הזו, אבל ההמסטרינג והישבן עובדים סבבה, אוקיי, מגיעים למתיחה קצת פחות גדולה, לא נורא, אין לי בעיה עם זה בכלל. או לצורך העניין, היה לי מתאמן ששאל אותי, מתי שביקשתי ממנו להגיע לכשל, אם הוא קצת סוטה בזה, אם זה משנה, ולעצור שם את הסט. אבל אם הוא מקצר את המנוף, עשית עכשיו דבר כזה, אני מניח שהתכוונת לפרפר? לא, דווקא אוקיי. תראה, אנחנו מכירים את הדבר הזה, נגיד בהרחקת כתפיים, אני חושב שזו דוגמה מדהימה, כי בהרחקת כתפיים יש לנו איזשהו מנוף מסוים. כן, המשקל הוא יותר כבד ככל שאתה רחוק יותר מהגוף. ובאיזשהו שלב אנחנו נראה אנשים שמהרחקת כתפיים לאט לאט זה הופך לריקוד הציפורים. אוקיי? פה באיזשהו שלב די. אני מסכים איתך. אם הרסת את המנוף, אני אפילו חושב שאם הרסת את המנוף מכאן לכאן, די. די, כי אז אתה בעצם הולך לאיזשהו דרופסט מסוים. אני מסכים איתך, אבל אני חושב שהנקודה כאילו, פה כן, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם מה פרופיל ההתנגדות של התנועה, זאת אומרת, דברים כמו חתירה לצורך העניין או משהו כזה, או אפילו פולי, שאני חושב שזו דוגמה טובה, שהחלק הכי קשה זה בדיוק הסיומת הקטנה הזו למטה. אז אם יש טיפה כזה, כן. אם יש טיפה כזה, אפילו דווקא אני פחות אוהב את הכזה, אני בדרך כלל אומר, אם אתה צריך להגיע לאקסטרה סיבוב הזה, אני מעדיף שתחתוך ותגיע לכאן, מאשר לכאן, ותגיע למתיחה מלאה. ואם אנחנו כזה מדברים על האופנה החמה בזה, עם החזרות החלקיות בטווח המוערך, זה לא באמת יתרום, אבל זה לא יגרע יותר מדי, אוקיי? רוב הדברים שאנחנו רואים, זה עדיין נותן אפקט סבבה, ואם אני מבקש ממך להגיע לכשל, אוקיי, סבבה, אז אני אספור את זה כ-12 חזרות פלוס 3 חצאי חזרות, לא אכפת לי. אבל... אני לא מה קורה לאור הזמן, אבל אתה מבין? כי אני... נכון, כי אם הגעת ל-12 חזרות פלוס 3 חצאי חזרות, אבל אחרי חודשיים עשית בדיוק את אותו דבר, 12 חזרות פלוס 3 חצאי חזרות עם משקל יותר כבד, אז זה התקדמות. העניין הוא שלרוב אין אינדיקציה למה זה חצאי חזרות, כי זה יכול להיות פה, אחרי זה יכול להיות פה, אחרי זה יכול להיות כאן. נכון. ובדרך כלל אני אתן איזשהו טווח מסוים. אוקיי, אתה לא הצלחת להגיע עד החזה, בוא נגיד שברגע שאתה לא מצליח לעבור את הקו של הצבא, סנטר, גרון, לא יודע מה, נכון, אני מסכים איתך. כן צריך להיות שם גם איזשהו סטנדרט, אבל לרוב, נגיד בזה, מה שאני רואה מצד אנשים, בשנייה שזה לא נוגע בעצם הקולר, אז פתאום עוצרים את הסט. לא, כאילו, אני לא חושב שיש סיבה, בעיקר אם אני מבקש מהמתאמן באופן ספציפי להגיע לכשל, אוקיי? אז זה משהו שאני אחפש, שיהיה לי איזשהו קונטקסט לאינדיקציה של מה שהיה בסט. אני לא אתייחס לזה עכשיו אוקיי, הוא יכול לעשות 15 חזרות, אבל אם פתאום בסוף הסייקל הוא מצליח לעשות 15 חזרות מלאות, מול 12 פלוס 3 חצאים או משהו כזה, אחלה, אני סבבה עם זה. זה מאוד קשה לעשות את הוויכוח הזה בלי להסתכל על זה לאורך זמן, ובלי להסתכל באמת על איך התנועה נראית, אבל אני גם חושב שזה מאוד תלוי קונטקסט. כי מבחינת היפרטרופיה, בסדר, ניחא, אתה רוצה איזשהו משהו מסוים שהוא יהיה פחות או יותר זהה לאורך זמן, אתה לוקח בחשבון שיהיו קצת סטיות תקן, כל עוד זה לא משהו נורא זה בסדר, אבל אם לצורך העניין אני עושה פולי, או לא יודע, מתח משני כדי שיעזור לשפר את המתח, ואת המתח המרכזי שלי, זהו, אם אני רוצה את המתח המרכזי שלי עד כאן, ובעבודת העזר פתאום אני מגיע לכאן, אז כבר די. אז פה הייתי חותך את הסט לפני. כאילו, אולי הייתי מתגמש קצת, אבל זה מאוד מצומצם. כן, יותר מצומצם מאשר היפרטרופיה. כמו לצורך העניין, אם אני מבקש עכשיו ממתחרה פאורליפטינג שלי, לשפר את הסקוואט שלו, ופתאום הוא מפסיק לשבור מקביל עם יותר משקל, לא. בטוח. אגב, גם לא להיפרטרופיה. גם לא להיפרטרופיה, כי טווחי תנועה זה משהו שהוא, אוקיי, זה לא כתוב על הנייר, והרבה אנשים אוהבים ללכת על הנייר, מה כתוב, האם התקדמתי במספרים? לא, אבל זה מאוד משפיע על העצימות. כן. כי טווח תנועה זה עצימות לכל דבר ועניין, ואם באיזשהו שלב, אני מסתכל על זה הרבה, ומאמנים מאוד נוטים, לא להיות סבלניים בעניין הזה. זאת אומרת, אני רוצה לקדם את המתאמן שלי, אני רוצה להעלות את המשקל בדדליפט רומני, הוא קצת מתחיל לחתוך את הטווח, ובאיזשהו שלב זה רק מתפרק. לא, אם זה לחתוך את הטווח זה סיפור אחר, כי שם אני כבר הרבה פחות סלחן, אבל אם הטכניקה והמבנה הכללי קצת נשבר, השאלה היא מה זה קצת, כי תכלס, אם הוא ממש ישר, שהוא מגיע לתחתית, ואז עולה ישר,
ואז באיזשהו שלב הוא יכול או לחתוך את הטווח ולעלות ישר, או לא לחתוך את הטווח ולעלות ככה. אני אקח את השני. אז קודם כל אני כן אקח את השני, סביר להניח שאני לא אקח כלום. אני אנסה כנראה לבנות עוד קצת כמה חזרות במשקל הקודם, כנראה אבל השאלה שם זה יהיה יותר תלוי בהיכרות שלך עם המתאמן. אם זה בא מתוך עצלנות, אם זה בא מאיזשהו חוסר כוח מסוים, או... אין, מאמץ, אטרף, לא משנה מה. אני לא מסתכל על עצלנות בכלל פה. אבל אם זה והשאלה גם מה אתה מחפש שיש בשבוע לאחר מכן, או בחודש לאחר מכן. אז זהו, כאן אני מסתכל על העקרונות שלנו להיפרטרופיה. תכלס, זה לא משנה אם אתה תתקדם במשקל או בחזרות. אז במצב כזה כנראה שהייתי מעדיף להשאיר את המשקל עוד שבוע, לנסות להוציא עוד איזה 2 חזרות טוטל. ואם הוא עושה אותו דבר גם באקסטרה חזרות. מנסה לשפר את זה באיזשהו שלב. עכשיו ש... השאלה שוב, לאיזה מידה. כן, ברור. כי אם אני רואה שבחזרות האחרונות הוא קצת ככה, ואז אני מתחיל להעלות לו את המשקל, כנראה שזה לא יהיה יותר טוב, כנראה שזה יהיה פחות טוב. כן, אבל אוקיי, סתם כדוגמה נוספת, אם נעבור מדדליפט תורמני נגיד לסקווט, ניקח כדוגמה סקווט בסמית משין, כי הרבה יותר קל שיהיה שם סטנדרט אחיד. יש לי מתאמנת שאמרה, אוי, לא, כאילו לקראת סוף הזה שלי, יש לי גוד מורנינג, וממש כאילו, זה ממש לא נראה טוב. אני מסתכל על סט הכי סטנדרטי של סקווט כבד. לא משנה מה תעשה, לא משנה, באמת, כאילו, אלא אם כן יש לך פרופורציות של... מה קורה כשהיא אמרה שזה לא... יש איפ שוטינג... קצת אחורה. אז אם יש איפ שוטינג זה בסדר, זה דברים שיכולים לקרות וזה שטויות. העניין הוא כזה, אני למשל עכשיו עושה סקווט בסמית משין והגדרתי לעצמי סטנדרט בלי איפ שוטינג. אני רוצה בכוונה לעבוד על 4... אז אתה לא תגיע לכשל בשום צורה. לא, אז אין בעיה, אני יכול להגיע לכשל בסטנדרט שהצבתי לעצמי. כי תכלס, אני תמיד יכול לפצות. רגע, אבל ספציפית בסקווט, בגלל שיש לו מכניקה יחסית מוזרה, בוא נקרא לזה ככה, בגלל מערכת יחסים בין איך שההמסטרינג לא עובד, יותר נכון, והארבע הראשי כאילו עובד, ברגע שאתה קרוב יחסית לכשל, והארבע הראשי שלך לא מיצה עד הסוף, אבל הוא כן כבר תשוש, אתה כן תרצה לעשות את ההיפ שיפט הזה אחורה, שלא מה המטרה שלך כרגע. כי המטרה שלי, אתה רואה, אין לי פה תרגילים מבודדים לארבע ראשי, רציתי בכוונה לעבוד דווקא על העניין הזה של הארבע ראשי, אז פה אמרתי לעצמי, אז הייתי אומר, תשאיר את ההיפ שוטינג, פשוט תשנה קצת את הצורה שאתה עושה את הסקווט, כי בסופו של דבר, השריר שיגביל אותך בסוף, יהיה הארבע ראשי. עד איזשהו שלב, וכשקורה היפ שוטינג, אז הוא כבר לא זה שמגביל אותך. אם אתה עושה גוד מורנינג, סבבה. אז זהו, שוב, זה איזה מידה. אבל... במקרה של המתאמנת שלך אני ראיתי וזה היה נראה טוב. תודה. בקיצור, כן, אני מסכים איתך, אבל כאילו, הנקודה שרוב האנשים מפספסים זה בסקווט, ההיפ שוט הזה הוא בלתי נמנע ככל שאתה מתקרב לכשל. אין דבר כזה שלא. נכון. וכן. השאלה היא לאיזה מידה אתה רוצה את זה, כי גם מה המטרה שלך? שמע, אם המטרה שלך זה כוח מרבי, שיעלה מכוער, העיקר שיעלה. אם המטרה שלך זה היפרטרופיה, יכול להיות שתרצה יותר להילחם בזה, עד כמה תוכל... אם אני מגיע למצב שזה כבר מגיע למעבר לזווית של דדליפט קונבנציונלי, הייתי אומר, אוקיי, ניחא. אבל אם אני עדיין שם, תמשיך. בסדר. שמע, אגב, בדרך כלל בסביבות בסמית משין, גם לי וגם למתאמנים שלי, אני לא אגדיר בלי היפ שוטינג. פעם הגדרתי כן לעצמי, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אם יש... אני מעדיף רגע להיכשל, מאשר לקחת את הישבן ולעלות. שזה ספציפית בסייקל הזה, עכשיו זה כבר הלך, כאילו אהבתי כבר את הסמית משין, אבל כן, בכוונה עשיתי את זה, כי אני כן יודע אגב, אם אנחנו כבר מדברים גם על סטיקינג פוינט, אז זה העניין הזה של ללכת אחורה, הברכיים הולכות אחורה, אני לא מדבר רק על הישבן עולה, ברכיים שהולכות אחורה, ואז אני עולה דרך השרשרת האחורית ממש, אז אני לוקח בחשבון, אני לפחות נוטה להאמין, שאם אני אשפר את העניין הזה פה, בהכנה, במסת שריר, בארבע ראשי, בדברים האלה, אז השלב שבו זה יקרה, הדבר הזה, ואין לי בעיה שיקרה, אבל השלב שבו הוא יקרה, כנראה יהיה במשקלים יותר גבוהים. לפחות אני מקווה שזה מה שיקרה. זה תמיד יהיה במשקלים היותר גבוהים, כאילו... לא, במשקלים יותר גבוהים ממה שהיו בעבר. בתקווה שהתחזקת, כן? אבל זה תמיד יקרה בשלב הקרוב למקסימלי שלך, או המקסימלי שלך. וספציפית שם, הייתי מאמר שאם הניסיון הוא לנסות להימנע מהאיפ שיפט, במקום ליצור אסטרטגיה לאיך אני מתמודד עם האיפ שיפט, שם תהיה הטעות. כי זה יקרה לך בסקווט מקסימלי, לא משנה מה. אם הסקווט שלך 200, 220, 250. זה תמיד יקרה בסוף. אז עדיף לך לנסות לדעת איך להתמודד עם זה,
מאשר כאילו לחפש להימנע, ושזה, בתקווה שזה יקרה לך ב-240 ולא ב-200, לא יודע מה, 230 שזה היה פעם. אבל ב-250 זה עדיין יקרה. אני כן מאמין שיש לזה איזושהי, כאילו, אני לא יודע אם לקרוא לזה תמורה פוחתת, אבל אתה לא יכול להישען על זה לנצח. אז זה לא כאילו, זה, איך אני אסביר את זה? זה פשוט לא יתקדם לאורך יותר מדי זמן כשאתה עושה את זה ככה. באיזשהו שלב זה פשוט יהיה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ואתה לא תוכל לעשות את זה. אבל בגלל זה אני אומר, אז זה אומר שהאסטרטגיה שלך תהיה חרא בסקווט. מבחינתי, ברגע שבן אדם מגיע לתחתית, הוא צריך לקחת בחשבון ולהתכונן מראש לסטיקינג פוינט, לנסות להתפרץ כמה שיותר גבוה, כמה שיותר מהר, ועוד קצת לפני שהוא נכנס לסטיקינג פוינט. הרי אתה יודע מראש שזה מה שהולך לקרות, תחפוף את הברכיים שלך קדימה ולצדדים ותעלה. וזו אסטרטגיה שעליתי עליה דווקא לקראת השיא האחרון שלי, שאני עולה ואני ישר, אני בכוונה כאילו נכנס כזה פנימה, אני לוקח בחשבון שזה, אתה מנסה להפוך לסוג של אקורדיון, כי אתה יודע מלכתחילה שאתה תעשה את זה, אז... נכון, אז אני לא נשען לשם, כי כשהייתי נשען לשם בעבר, אז... אבל זה עדיין יקרה לך, גם אם אתה מסתכל על זה מהצד, זה עדיין יקרה, אבל אתה כבר מוכן מראש. הגיוני, אני אגיד לך איפה, אני רואה דברים ממש מטומטמים. שאנשים עושים לצורך העניין סקוואט בסמית משין עם הגבהה לעקבים, כשהמטרה של זה זה לשלוח את הברכיים קדימה ולעלות אנכי, ואז מה שקורה זה שאנשים יורדים אנכי ועולים הופ, הופ. אז מה עשיתי בזה שיש לי הגבהה לעקבים? באקצנטרי אני יורד אנכי? עדיין אין לי הרבה בעיה עם זה, כי שוב, המכניקה של הסקוואט היא יחסית ייחודית בקטע הזה, אבל... יש לי עוד דוגמה טובה אחרי זה, אחרי שגם דיברנו עליה. אפשר נראה לי לעבור חתירה ביד אחת. חתירה ביד אחת, נו. שבאיזשהו שלב, בתור התחלה זה נשלט, ובאיזשהו שלב זה הופך אני מקפיץ, בום, מביא את החזה. וואי, זה אני לא סובל. תקשיב, זה כמו, אתה יודע מה זה מזכיר לי? סנאץ' או קלין, שאתה כאילו יצרת תאוצה, כל השלב הזה שזה עובר מפה, אתה לא יוצר כוח בשום צורה, אתה רק נכנס. אז גם פה יצרת תאוצה, כל השלב הזה אתה לא יוצר כוח, בום, נכנס. רק כדי להגיד שעשית עוד חזרה. לא סובל את זה. תשמע, גם אני לא סובל את זה. אני חושב שעשיתי על זה, כן, עשיתי על זה פוסט לא מזמן, שכמה אנשים כעסו. אני כן מבין את זה לקונטקסט שהוא קצת אחר מהיפרטרופיה. אני גם מבין את זה לקונטקסט של לקראת סוף הסט, וכשאתה תגיד לי ג'יוג'יצו. א', בין היתר. או האבקות, ענף, מה שאתה תרצה בתחום. כי אתה רוצה לשפר את הכוח המתפרץ אולי, אבל כן, אין בעיה. להיפרטרופיה זה משהו אחר. להיפרטרופיה, אם זה סוף הסט שלך, וכמו שדיברנו בתחילת השיחה, ואתה מחפש ללחוץ את האקסטרה התקדמות הזו, ובשלב מסוים אתה מייפה את זה באמת, סבבה, בסדר. אני לא אוהב את זה, אבל כאילו בסדר. אני אישית חושב, וגם הרבה אנשים עושים את זה, מתח, החזרות שלי מכוערות, אני אנקה אותם. לא. הרבה פעמים בדרך הפחות יעילה להתקדם זה לעשות משהו חרא ולנסות לייפות אותו. כי לרוב זה לא קורה. אתה צריך להתקדם תוך כדי שזה יפה. אני חושב שטכניקה נבנית קודם כל, לפני שאני בונה חזרות. אני לא יכול לבנות חזרות בטכניקה חרא ולהתחיל לנקות את זה. זה כמו שאני לא יכול לבנות בנץ' פרס בום כזה, פיצוצים, ולאט לאט להתחיל לעצור על החזה. זה לא יקרה. נכון, אתה צודק. אבל אנחנו מדברים פה על חזרה אחת שיכול להיות שחשבת שאתה יכול לעשות את האקסטרה חזרה הזו, בפועל פתאום אתה מרגיש שלא. אוקיי, שם בסדר. אבל אם כל האימונים שלך כאלה, לא. אבל אני די בטוח שאם בחזרה העשירית אתה עשית את הדבר הזה, באחרי 4 שבועות, 9:15. לא משנה, אחרי 4 שבועות שאתה עושה את זה, אם תנסה לעשות את החזרה העשירית פתאום ככה בשליטה, אתה עדיין לא תצליח. כי זה לא שיצרת איזשהו כוח, פשוט עשית חזרה מעבר למה שאתה יכול לעשות, בטכניקה חרא. כן, אבל אנחנו מדברים פה על סיטואציה שהצ'יט... אתה כבר בקשר, זהו, אתה כשל. אז בלי קשר יהיה לך יחסית קשה להתקדם בתוך הפרמטר הזה, כי כמו שאמרנו בהתחלה, זה לאו דווקא יהיה ליניארי של עכשיו משבוע לשבוע, ה-RPE שלי עם אותו משקל, לאותם חזרות, ירד ב1.5 בזה. אז כנראה שאני אצפה מזה שבוע הבא להיות עדיין מכוער, אני עדיין אצפה לזה פלוס מינוס להיות מכוער, כי אני לא אצפה שההתקדמות כאילו תהיה בקורלציה ליניארית עם הכמות חזרות שאני רוצה לעשות. אני מסכים איתך שזה יהיה הרגל רע, אבל הייתי אומר אז שהצורה שאתה מיישם את התוכנית חרא. אוקיי? אז הייתי עוצר אותך ב8, לאו דווקא כי הטכניקה נשברת, אלא כי אין לך כאילו... אקסטרה גירוי הזה לא בהכרח כזה שווה לי את זה. נכון, כמו, תכלס, אני קורא לזה נפח זבל, כי זה באמת לא נפח שאני רוצה בתוכנית. אם עשיתי 9 חזרות יפות, חזרה עשירית כזאת, זה שווה ערך לזה שעשיתי 10 חזרות צפיפת מרפקים, חזרה 11
חצי דדליפט. מהמם. אתה מבין? אני לא רוצה את החזרה הזאת, היא לא מעניינת אותי. גם אם זה אומר שאני קצת יותר רחוק מכשל, אין לי בעיה עם זה. או גם אם זה אומר על הנייר יש לי 10 חזרות, אבל 9 יפות, מעדיף את ה9 היפות. אוקיי? מעדיף אפילו 8, כמו שאתה אומר, לשמור אפילו עוד קצת מרחק. כן, בדיוק. השאלה זה בסופו של דבר, איך אתה רוצה ואם כבר מדברים על הספרות, יראה, או כאילו איך אתה רוצה באופן כללי שההתקדמות תראה לטווח הרחוק, וכאילו... אז גם אם מדברים על הספרות, אז אנחנו יודעים שלהגיע לכשל שווה ערך ללהגיע 2 חזרות לפני כשל. גם אם לא, גם אם אתה מקבל את האקסטרה הבוסט הקטן הזה, כמה אתה כאילו מפסיד בדרך כבר. בדיוק, אז אני חושב שהדבר הזה הוא כבר לא כשל, הוא כבר מעבר לכשל. אז עדיף לי היה לעצור 3 חזרות לפני, שאני 2 לפני כשל, ואני כן מסתכל במונח הזה, בעניין הזה, על כשל טכני. אוקיי. בגלל זה אני חוזר לנקודה של תלוי למה אתה מצפה בפאזה הזו של האימונים. כי אמרתי לך, יש לי נקודות מסוימות באימונים, שאני כמה שבועות רצוף מגיע לכשל, ושם בסדר, אני קצת יותר, כאילו, שוב, סלחן עם עצמי על איך דברים נראים, למרות שלרוב הם כאילו עדיין בתוך סטנדרט סבבה. אבל זה על עצמי, למתאמנים שלי זה כנראה יהיה סיפור אחר, כי אני לא איתם, אני לא מרגיש בפנים מה קורה בזה, אז אני אהיה טיפה יותר... נכון, לגמרי. אני גם הייתי אומר, על למי הוא מאוד משנה. כי למתאמן מאוד מתקדם, עכשיו שיעשה סקוט ויש לו את האיפשוטינג וזה, בסדר, סבבה. אבל מתאמן עכשיו שהגיע אליי פעם ראשונה ואני מלמד אותו סקוט עם גובלט סקוט, אני לא ארצה שהישבן שלו יעלה. אני ארצה שהוא ירד קונצנטרי לאט, ושיעלה בקו אחד, כדי שיתרגל, יבין מה זה אומר בכלל. בסופו של דבר, מה שאתה מתאר פה זה כי אתה מנסה ללמד אותו. כן. אתה לא מחפש שהאפקט יהיה איזשהו גירוי משמעותי לזה. נכון, ואצל מתאמן כזה, שרק מתחיל, אני מגדיר כשל טכני כטיפה ישבן הולך אחורה. כן, אני מסכים איתך לגמרי, כי המטרה שם היא ללמד אותו, היא לא להביא אותו קרוב מספיק לקצה או משהו כזה. נכון, אצל המתאמנת שלך אין לי בעיה שהישבן יעלה. שאגב זה גם כאילו בא יחד עם ההיכרות שלנו של המתאמן עצמו. יש לי מתאמנים שמושכים נגיד דדליפט עם גב עגול, שהם מתאמנים מתחילים, אבל לאורך ההיכרות שלי איתם למדתי מתי הגב העגול הוא פשוט, זה מה יש, אין לי הרבה מה לשנות, אלא אם כן יהיה בא לי לשחק איתם עם סומו עכשיו או משהו כזה, וזה לא ממש המטרה שלהם. כן. אבל יש ניואנסים קטנים בין מתי שאני רואה שהם פשוט מתעצלים בסטאפ, כן. למתי שזה פשוט הזה שלהם. זהו, גם גב עגול זה סקאלה, כי העליתי על זה משהו לא מזמן, יש גב עגול חכה, ויש גב עגול נעול. ופאוורליפטרים ברמות הגבוהות ביותר הם לא חכה, הם גב עגול נעול, אם יש טיפה התעגלות, כי זה המשקל הכי גבוה שהם יכולים להרים והרימו אי פעם, בסדר, יעלה מכוער, יעלה. לשלוח לך, וואי ברח לי, קונסטנטינוב, נראה לי משהו כזה. חכה, מה זה חכה? מה זה? כן, לבן אדם יש, אני זוכר, מעל 400 דדליפט, נראה לי משהו כזה. בסדר גמור, תשמע, אנחנו לא יודעים מה היה קורה אם. העניין הוא רגע, מה זה חכה? אגב, גם בתחרות שאני הרמתי 235, זה 15 קילו מעל כל מה שהרמתי אי פעם, הייתי חכה קצת. אבל אני לא אעשה את זה בהכנה. לא כל ההכנה שלי תיראה ככה. המקסימום משקל שאני יכול להרים יעלה הכי מכוער בעולם, עדיף, איך אומרים? עדיף למות, לחיות יפה מכוער מלמות יפה, סבבה, אני ארים אותו. אבל אם כל ההכנה שלי הייתה חכה, אז... דווקא הייתי מעדיף שאתה תהיה חכה לאורך כל ההכנה, כי שם דווקא הייתי מאמר שיהיה איזשהו מתכון אני לא רוצה להגיד פציעה, אבל כאילו בתחרות שיפצע. לא, דוגרי, בתחרות אם הייתי נפצע ביום של התחרות אחרי שהרמתי את הדדליפט, אך תזהר אם אתה תיפצע. מאוחר מדי. אם הייתי מרים את הדדליפט, יום תחרות, אני מתכונן לזה במשך שנה, הרמתי את הדדליפט חכה, נפצעתי קצת, בסדר. עדיף לי מאשר בהכנה. הייתי מעדיף אבל שההכנה תראה כמו שהיית נראה בתחרות. זאת אומרת, מה זה חכה? פה נראה גם על קלף, אגב, קלף טכני. אני לא יודע אם אתה תבין מה אני אומר, אבל אם עכשיו הרמה שלי היא חכה, זה או עלה או לא עלה. אוקיי. אם אני מרים בגב ישר, לאט לאט זה מתחיל להיות לי קשה, אז הגב קצת מתחיל להתרגל, אני עדיין מושך. אתה מבין מה אני אומר? זה איזשהו משהו מסוים שקורה תוך כדי הטכניקה, אבל אני עדיין יכול להשתמש בו. כאילו, כן ולא. אני אגיד לך מה, הבעיה העיקרית
מבחינתי, עם דדליפטים גב עגול שצריך לקחת בחשבון, זה פשוט הופך את הנעילה ליותר קשה, זה הכל. כי כאילו הרבה מהעומס קורה בסוף, כאילו כשאתה מסיים את הרמה. נכון. מעבר לזה, זה לא כזה מעניין אותי מה קורה בזה. אם אנחנו מדברים על יום התחרות, לא מעניין. לא, גם בהכנה? זה תלוי במתאמן, כן? אני תשמע, יכול לקחת כדוגמה את רום. גם על פרוטרקשן ועל, דבר על גב עגול אולי עליון, גב עליון עגול. גם תחתון. זה תלוי בזה. רום, המבנה שלו, נגיד, הוא מאוד ייחודי לצורה שהוא מרים עם גב עגול אחוש שרמוטה. אמרתי בהתחלה, אולי משהו תמוה לי, אחרי הכל, כשהתחלנו היה ילד בן 19, מתלהב, כאילו הרבה מהרמות שלו היו מאוד לא טכניות. ניסיתי לבדוק מה, הרי הדבר שהכי יכול להבליט לי, האם זה בגלל שהוא עצלן או סתם לא עושה את זה כמו שצריך, זה אם אני נותן לו RDL או Good Morning, ששם יש לו הכי הרבה מקום לנסות להיפתח ולעשות... לא. זה נראה בדיוק אותו הדבר כמו הדדליפט הקונבנציונלי, לא משנה מה הוא עושה. בשלב הזה אני אומר, לא אכפת לי. אתה יודע, אבל אם עכשיו הייתי מאמן אותו, אני די בטוח שאחת מהאסטרטגיות הכי חזקות שלי זה לתת לו תקופה גב ישר. אין לו. אין לו את זה המבנה שלו. אין לו את האופציה. לא, אם זה המבנה שלו זה משהו אחר, אז מבחינתו זה גב ישר. תשמע, יש לו אופציה לגב ישר לאיזשהו טווח מסוים, משהו כזה. אתה נותן לו 40 קילו, גב ישר? אולי קצת יותר ישר, לא משנה, אבל במקרו כשאתה רואה כשהוא צריך להתאמץ, זה לא קורה, אוקיי? ניסינו בהתחלה לעשות את זה, ואז אמרתי, פאק איט, כאילו, הילד חזק מספיק. ב-RDL זה נראה ככה? לא מוחצן ככה, אבל כן. כן? אז לא. גם ב-Good Morning זה היה. אז הרבה פעמים זה העניין הזה שאני צריך ליצור מתח מהרצפה, וכשאני יוצר אותו מלמעלה למטה, אז הרבה יותר קל לי ליצור את המתח. אבל בסופו של דבר, מבחינתי, זה כמו שאתה תצפה מהאחיזה שלך לא להיכשל, נגיד, ב-RDL, על פני השרירי מטרה או משהו כזה. סביר להניח שההמסטרינג והתחת שלך יעשו את העבודה מספיק, מאשר הגב התחתון שלך, או כל הזוקפים שלך, להשאיר אותך בדיוק בפוזיציה הזו. זה כאילו... התעסקות שלא ממש רלוונטית לי, על אחת כמה וכמה אחרי שראיתי אנשים דופקים 200 ומשהו, 230 קילו נראה לי לשלושות של ג'פרסון קרב, אני סבבה עם זה לגמרי, הכל טוב, כאילו, אבל זה כן צריך להיות תחת הקונטקסט של מי המתאמן. אם זה רום נגיד, על הזין שלי שיעשה 300 קילו ככה. לא, כל עוד הוא מרים, כל עוד זה מרגיש לו טוב, מה הבעיה? אם זה אנשים... אגב, אנחנו בכלל לא מדברים על סיכון לפציעה, אין דבר כזה סיכון לפציעה, אתה יכול להסתגל לכל דבר. כן. אני עובר את הכביש, יש לי סיכון לפציעה. במקרה שלי אני קם מהמיטה, יש לי סיכון לפציעה. אז זה בעיקר תלוי במתאמן. לרוב, אלא אם כן זה מתאמן מאוד מתחיל, וגם אז אני אנסה להבין איך המבנה שלו נראה, איך פה, כאילו לנסות להתאים את זה אליו. אני כן אנסה לחפש את הספר בתור התחלה, וכאילו לאורך הזמן למשוך את זה יותר ויותר לפי מה שמתאים למתאמן. אז, ואם כבר סגרנו על זה שאוקיי, זו הצורה שהוא עושה דדליפט גם אם זה רחוק קצת מהזה, אני לא הולך להתעקש איתו על דברים שהוא לא יכול להביא את עצמו פיזית, אלא אם כן אני עכשיו מוריד אותו מ-100 קילו ל-20 קילו. לא אכפת לי. כן. כאילו, אני לא מצפה מהמשקל הכבד להיראות כמו המשקל הקל. אני חושב שזה כן. משהו שאין... נכון, פה לא זה ספציפית, זה היכרות אישית, אבל אני עם רוב המתאמנים שלי שהם יגיעו אליי עכשיו, הם עשו, אתה יודע, התאמנו בעבר והם מתאמנים מנוסים, לרוב אני אנסה לחפש את הדבר שהם לא עשו, כי לרוב אני יודע שמבחינת מורה פוחתת, זה כנראה הדבר שישתפר הכי מהר, גם אם מבחינת הרגילים שהם לא עשו, מנחים שהם לא עשו, או טכניקות שהם לא עשו. לרוב זה דברים שאני כן אנסה לחפש, ספציפית אצל רום, יכול להיות שזה בלתי אפשרי, אתה אומר שזה פשוט המבנה או משהו כזה. אני מסכים איתך, גם אני אנסה לחפש את זה, אבל בסופו של דבר, לאט לאט המתאמן יגיד לך גם אם לא ורבלית, רק מלפי איך שהוא זז, פחות או יותר להכווין אותו לכיוון שבאמת מתאים לו. כן. כאילו, אם אתה רואה שאחרי כל ההתקדמות עדיין ממשיכה לנטות לכיוון מה שהם עשו לפני, כנראה שיש שם משהו. בסופו של דבר הגוף ינסה לפצות אותך לתוך הפוזיציות היותר חזקות שלך. אז אם לצורך העניין המבנה שלו לא מאפשר לו להגיע לממש כאילו חזה פתוח בזה, שזה מביא אותי למה שדיברתי עם אותו מאמן שהתייעץ איתי, איך אני גורם למתאמנת שלי ממש כאילו להקשיט את הגב. אמרתי לו, אתה רוצה להתעקש על לבודד שהיא תיכשל מההמסטרינג? לך תשים אותה בכפיפת... סלרומי. כן, או כאילו בכפיפת ברך. אני לא מסתכל על
RDL עכשיו בתור תרגיל מבודד להמסטרינג או לתחת. לא מעניין אותי, זה הדבר האחרון ש... לא מבודד, אבל בכיף כתרגיל מרכזי. כאילו... נכון. כן, כאילו תרגיל שממנו לוקח את האינדיקציה להאם אני אבל כתרגיל מרכזי, אני לא מסתכל עכשיו על האם היא נכשלת מההמסטרינג, מהתחת, לא מעניין אותי בכלל. למרות, תשמע, אם המטרה היא פרסי היפרטרופיה, אתה מדבר רק על היפרטרופיה, ואם נכשלת נטו מאז עוקפים, אז יכול להיות ש... בסדר, סבבה, נכון, אבל בגלל זה הייתי אומר, אוקיי, אז במקרו, היא כנראה תגדיל את השרשרת האחורית שלה, מעצם זה שזה תרגיל עם פוטנציאל העמסה מאוד גבוה, אנחנו מתקדמים בו, אבל אם אני מחפש לתת איזשהו דגש ספציפי להמסטרינג שלה, או לישבן או משהו כזה, אני אתאסף לה נפח מדברים שהם אחרים. כן, אז זה משהו אחר, אבל אתה לא יכול לקחת אינדיקציה שה-RDL באמת בונה אמסטרינג אם היא עושה את זה בגב עגול, כי ככל שהגב יותר עגול, ככה יש פחות מתיחה לאמסטרינג, אנחנו יודעים את זה. נכון, נכון, אבל בגלל זה אני אומר, אז אני אתאסף את זה ממקום אחר. אז אני אישית ספציפית, כנראה שהייתי נלחם על זה. כי אם זה התרגיל המרכזי שלי... זה תלוי מה, אבל כאילו אם היא יכולה נגיד לעשות עם 70 קילו, יש לה התחלה של עיכול קצת של הגב. תבנה את זה. רגע. היא תהיה יותר חזקה באיזשהו שלב. נכון. ונגיד על 60 קילו זה לא קורה, ואז היא מתקדמת קצת, אז פתאום על 65 זה לא קורה, ועל 70 זה קורה. כאילו, לא משנה מה, ועל ה-60 קילו, כאילו, היא לא מתאמצת, היא צריכה לעשות איזה 20 חזרות כדי באמת להגיע לכשל. תן לי קצת את הגב העגול, הכל בסדר. אם אני עד כדי כך דואג מהמתיחה באמסטרינג, ושוב, אני לא מדבר איתך לעשות ג'פרסון קרל עכשיו, כן? אלא יש לי סטייה קלה בטכניקה, אני בסדר. אבל אגב, אבל אם זה מתחיל להיות מעבר, אז סבבה, אני אשלח אותה למשהו שבאמת מבודד את מה שאני מחפש שהיא תבודד. וככל הנראה שהדבר המבודד הזה גם יחזק אותה. כן, בדיוק. אז ווין ווין, זהו, זה גדול. למרות שנראה לי אם ההמסטרינג שלה יתחזק, והפער בזוקפים זה, אז בכלל... נכון, עכשיו אתה מתסבך אותי גם. אתה רואה? בקיצור, תעשו מה שאתם רוצים. תעשו מה שאתם רוצים. העיקר תאכלו הרבה חלבון, אל תאכלו ארוחת בוקר, סתם. וואי. טוב, נראה לי שזהו. נראה לי שכיסינו הרבה היום. וואי, אני מהמר, לא יודע כמה זמן עבר, אני מהמר שזה הכי ארוך שלנו נראה לי.